כשאתה קם בבוקר, אז... אתה רענן ביותר. אתה מרגיש כאילו זו הייתה השינה הכי טובה שהייתה לך אף פעם. לא, זה מרגיש... מרגיש די חם. אף פעם אמר, לא אי פעם, אף פעם. כן. נו, לרם. כן. זה מרגיש חרה, זה מרגיש כאילו... לא אשמת טוב, אני לא יודע אם יש לך ניסיון עם דום נשימה, אבל בערך כזה. אתה מרגיש עייף? דום נשימה. אבל לא ברמה של... ברמה של אקזוס. דרך אגב, אם היית מגלגל פחות, פחות, 10 ומטה על הלקסיה, הייתי שולח לך הביתה. נהדר. שולח. גוד, תן לי עכשיו להכין רגע את הקסמים. אבל רגע, אני יכול להתמודד נחמד מאוד עם נייטג. כן, השאלה היא מה הוא מוכן להקריא כדי לחזור הביתה? העניין הוא גם שאין לי הרבה... הוא גם בקרב, הוא היה יכול. שגם אין לי את הקסמים רמה 6 ו-7, לפחות לא היו לי אותו. כן, אתה יכול להתמודד בקרב עם נייטג. כן, זה לא היה נחמד, אבל כנראה. עכשיו אתה צריך להשתמש בלחש רמה 6. נייטהג בבית שלה זה די נורא. מה שאין כאילו רפרזנטציה טובה, כי כאילו, הם לא מניחים שאתה נתקל בנייטהג בבית שלה. וכל הממד הזה זה הבית שלה. אז נייטהג פה הם כאילו האקסטרים. הם ה-BBG. כן, הבעיה שכאילו, זה בעיה במשחק שאין כאילו... זה בא במשחק, זה פשוט אין סטטיסטיקות לזה. כן, אז רגנר מטיל וורד אוף ריקול. כן, הוא רגנר מטיל וורד אוף ריקול. הוא גם מכין סיילנס כי אנחנו נלחמים באקטוריה. הוא כבר יש לו סיילנס מוכן. הוא גם לא יכין שום קסם רמה 6 כי הוא יודע שזה מה שהוא הולך להטיל עכשיו. כן, רגע, כמה לבלס הוא יכול לכתוב בגילה? איך זה פועל? כן. זה תלוי ב... אם היה לו מ-4 מינוס 4 שעות שינה, אז בוא נגיד מ-8 עד הבוקר יש לו. רגע, איך שאני אכין הפעם גם בא לשמוע. מה הסיכוי שתתקע פעם? כן, מה הסיכוי שעוד פעם יעיפו אותי למישור אחר, לעזאזל? מה יש מנתנה לקחת אותך למקום הנכון? ואולי אני אתיל, ואולי אני אכין אני מידד. עוד אופי כל כן, אבל... ואולי אני אכין גם אני מידד ל-Just in Case. פשוט, אתה יכול להכין אני מידד, פשוט תכתוב Fireball. ו-Inflict Wound. אני חושב שאתה רק לך יש... כן? Destroy Undead. For me, just call Fireball. אתה שזה נקרא דיסינגריישן? לא, דיסינגריישן זה לא ספציפי. לי יש סקורצ'ינג ריי, שלפעמים זה אסיד ריי, ולפעמים זה... יפה. זה סקורצ'ינג קולד ריי. טוב, אז רן, אני מתעורר. כן. אני מחזיק את ה... האמת, הסמל הקדוש שלי זה על המגן, אז אני פשוט מרים את המגן. אתה מתעורר, והגופת תולעת שלידך... אתה יודע שזה רכוש של מישהו. הוא התגבר. זה כמו כבשים לנייטקס. הבנתי, אוקיי. זה רק את הכבשה של מישהו. בסדר גמור. לא נורא. אני אקח את המגן, אני מרים אותו ככה ואני אומר אין מקום כמו הבית, אין מקום כמו הבית, אין מקום כמו הבית. והמגן כולו מתחיל לזהור ואז אני נעלה משם. שיר ישנה לה בשקט בתוך הבור. ואז פוף רגנר. מה קורה כאן? פוף רגנר. פוף. אני מסתכל מהר. או, יופי, זה עבד. לא הייתי בטוח. לא, נפלא, חזרת. הכנו לך בתנה. היי, מה קורה? הבאנו לך אל גמדים. הוא פשוט לוקח את הדבר הזה. זה כזה חבית, זה חבית, הבאנו לך איל גמדים, הבאנו... הוא לוקח את החבית... אתם לא מבינים איפה הייתי עכשיו. איפה היית? הניחוש שלנו, רגע, שנייה, הניחוש שלנו, הערכה, לפי הצבע, זה היה היידיס. כן, אני נתקלתי שם בתולעים נוראיות, זה היה להם פרצוף של בן אדם, וזה היה משהו מיוסר ונוראי. זה הכבשים שאמרת. כן, זה הכבשים. לפני שהמשפט הבא צריך להיות, לפחות זה לא היה נייטהג. כן, לפחות זה לא היה נייטהג. כן, הייתי צריך להרוג אחד מהם, הוא התחנן שאני אסיים את החיים שלו. הגיוני. נשמע הגיוני. שחררנו את ארטוריה.
לא את הכתוריה, את ג'זירה. סליחה. רגנר, זה במיוחד בשבילך. קח את הטבעת, עבור, אז תביא את הטבעת. אתה יודע שאני לא... בכלל, נכון? לא, זה טבעת שמאפשרת לעבור. אתה רוצה, אתה יכול להחזיר לי גם אותה. אם אתה לא רוצה טבעת, אם אתה לא רוצה טבעת, מה זה עושה? טבעת עם שתי זה, ואם אתה יכול להתעלם מההגבלות של המבוך. איתה. אם זה עוזר לך, אולי. אם אתה לא רוצה אותה, אתה יכול לקחת גם את השרביט הזה, שמוכר לך מאוד. תעבור על זה? כן, אתה יכול להשתמש בו נגד אויבים שלך, עכשיו לקחת שליטה עליו. להראות לו מי הבוס. דבר מקולל זה. תראה לו מי הבוס. דורס הקיונמן? כן. שניהם. נהדר. הבנתי. אבל דורש הקיונמן על ידי מטיל לחשים. אם אני אקח הקיונמן הזה, אני מוריד את הקיונמן מהמגן בעצם. מהמגן? מה יש לך עכשיו? יש לך את המגן? כרגע יש לי שלוש דברים. יש לי את ה-Ring of Spell Storing. כן. יש לי את ה... אמיולט אוף דה דיבורטי פלוס 3. ואת המגן, נכון. ואת המגן, כן. אז לא, אף אחד מאיתנו לא יכול באמת לעשות אטומנט לאף אחד מהם, בנכון לאף אחד. אני יכול, וכאילו אני באמת רוצה לוותר על השרביט. כאילו, שילים זה שיל, זה טוב. כן, השאלה כמה פעמים תוקפים אותך כבר. לא המון. גם בוא נגיד את זה ככה, את חושב שנגד אקטוריה זה לתקוע אותה במיקרוגל שקט. נכון. נכון. טוב, בסדר. אני חושב שהמטה הזה יכול להיות שיועיל לנו יותר. אתה מוותר על המטה בשביל הטבעת? לא, הטבעת. הטבעת של זה כדי לתת לנו... תראה, הטבעת הזאת נותנת לנו לבוא ולהתעלם מכל ההגבלות של מאוטן, ויכול להיות שזה גם ייתן לנו אקסטר. אתה רוצה להעביר אותנו לשעה בבוקר שלנו? טוב, אני אקח את המטה במקום... אוקיי. אני חושב שאולי אני אקח את המטה במקום המגן הזה. ארבע ועוד... שמונה, יש לו 12 שעות לכתוב מגילות. זה מלא שטויות. הוא יכול לכתוב קנטריפ. קנטריפ בלבד. כן, אבל בדרך כלל זה דברים רעים שאתה יכול לבחור להטיל על אויבים. אפשר לכתוב מגילות צריך זמן. אני מעדיף את ה... אתה יכול קנטריפ לכתוב, יש לך 12 שעות. אני יכול קנטריפ. כן. אני מעדיף את ה... כן, כן. רשימת מגילות משלוש וחצי. שירה, את רוצה בום? היה לך שימושי או לא. היה לך שימושי, זה היה שימושי לקחת דאון טיים של כמה שעות כל יום ולכתוב איזה מגילה. זה, אני רואה את זה. לקחת כמה ימים ולעשות סטופים של כמה מגילות. נראה. כן, אני חושב שפה זה הרבה יותר זמן. למה? אתה יודע איך המטה הזה נראה? כן, זה נראה נחמד. נראה מפגר. נכון, זה הקטע שלו, זה ככה תיאר אותו, זה רונדו רונדו. כן. רונדו, חמוד מאוד. טוב, אני... מסג, אתה מסג? אוקיי, אתם נותנים לי שאלה לעשות לזה אטיונמנט? אתה רוצה, אם אתה חושב שתשתמש בו? אני חושב שכן, הדבר הזה, כמו שראיתם, הוא יכול להעיף אויבים משדה הקרב. אוקיי. תמיד. אוקיי. למזלי אני יכולתי לחזור לכאן, זה עלה לי קצם רמה 6, או יותר נכון תפילה רמה 6. לא, זה ספל, זה לא... כן, זה תפילה. חבל שאין איזה... חבל שאין איזה פלנר תדר שמכריח אותנו להישאר באותו מימד, ואז היינו הולכים איתך וחוזרים ביחד. כן, אבל מזל שהגדרתי כאן את המקום. זה מעניין. כן, מזל אבל שהגדרתי את המקום כאן בתור המקום הקדוש שלי. כן. טוב. אני טועה, רגע, לקחת את הטבעת או שאני יכול לעשות את ה-Rod of Rulership? יש לשיום בסוג'שטיין אם צריך. כן, אבל זה יותר כזה קטע של תילחמו איתנו. אז אתם נותנים לי שחור. זה לא יהיה לכם איתנו, זה כזה לכו מפה. אתה צודק, נגד כל היצורים שהיא מביאה זה יכול להיות נחמד. למה אני לא רואה את... אנחנו חושבים להתלהם מהם. כן, אבל יותר נחמד שהם יחיו אחד בשני משהו, אתה אומר, קח את זה. למה אני מצטרף בדין דביון דתובור? כאילו, מה שהוא אומר לי, שהקטורה כנראה תשתמש בחוקים של המבוך כדי לעשות לנו בלגן והטבעת הזו. הבנתי. גני, טוב. אתם נותנים לי שם? כן. אוקיי, אז אני... אני אקח, אני פשוט, אני אשאיר מקום פלטי, כאילו, אני... כן, קח שעתיים. כן, אני אעשה long rest. נסתמד, אשאיר long rest. ושיר 2, 4, 6, וכן, ושיר תשתמש גם
ב-One of the Packet, אתה עושה אטונמנט, תשתמש בו ותעשה אטונמנט, תוריד אותו. מה זה? זה ששולט על כולם? לא שולט, הופך אותך למצביע. תביא לי שפחות לסוף נגיע למינימום רמה 16. מה? זה כמה שיומנים? כן. זהו, נכון, עשיתי להגיד לך לא כמה בעיה. כל ייצור ב... אנחנו עולים לא פרומה ברגע. עושה The Wisdom DC 15 ואני שם בשמונה שעות. לא, המטה שלי יותר טוב. דבר לעלות רבה. תעשו את זה כמה שיותר מהר, עכשיו, בזה הרגע. ממלא לך כל הזמן. רציתי להגיד לכם עוד עונה בסוף, זה אחרי מה שעשיתם, אבל... אבל? מה אבל? אתם מסוגלים לעשות את זה באמצע? כן, אנחנו עולים באמצע, אפשר להמשיך ללכת, אתה יכול אפילו להחזיר אותנו למדרגות למעלה שנעלה לקומה הבאה. בוא נראה מה קורה. מה הקסם שאמרת לי להמשיך לקחת ואני לא זוכר אף פעם? לא זוכר. קלארטי, משהו כזה, זה שיסתכל. אה, קלרבויינס, שאתה יכול... קלרבויינס. כן, שנראה לי. שאתה יכול רמה 8 עכשיו. כן. נייס. לא מוצא את זה, איפה זה? לא רמה 3? זה כן, זה משהו כזה. בסדר, אבל תעשה את זה, זה מה שעושים דברים. אני אעשה. 13 בסורסרר. רמה 13, אני מקבל פשוט לחש. דמי פלי? זה נפלא. This advantage on attack roll against them until the spell ends in addition. עכשיו מה 7, יש לי משהו שווה לקחת? פריזמטיק ספרי חמוד. אני ממש אוהב את פאוור וורד סטאר. אומייגאד, אולי אורה הוא לא רע בכלל. אני יכול לקחת פינגר אוף דף. הבעיה עם אולי אורה. אבל אורוס יהרוג אותי. לא, שתחזיר אותך הביתה. אם אני אקח פינגר אוף דף, אבא פשוט יהרוג אותי. אני רואה את זה כדי להחזיר אותך הביתה. רגע. שמעו, אולי אורה זה לא רע. Elvis is not dead, he just went home. Anti-magic field is also not a bad spell. No, anti-magic field is נפלא. אבל אני, כאילו, אני מתלבט, יש, כאילו, קלון זה לא יהיה לנו כרגע. דמי פליין, it might. It might be useful. אבל אני יכול לקחת גם את הקסמים ההתקפתיים, שזה Feeble Mind, Dominate Monster. כן, זהו, אני חושב על זה גם, כי אולי אורה הוא אחלה של עכשיו לקונסנטריישן. אולי אורה מה שזה אומר זה כשאני מטיל את זה ואתם לידי, אז לכל מי שתוקף אתכם יש דיסאדוונטג' ולכם יש אדוונטג' על כל הסייבינג תרופס. כן, אבל כמו שאמרתי זה... וגם אם אנדד, רגע, וגם אם אנדד תוקפים אתכם במילי אטאק, אז הם צריכים להציל בקונסייב או להיות בליינדד until the spell ends. זה טוב, אבל אנחנו מתעסקים עם אנדד? כל כך. אקטוריה? אקטוריה לא עושה אנדדים. היא לא אנדד? ליץ זה לא אנדד. היא ספציפית, כן. אבל היא, כאילו היא מתתקוף פיזית אז כן. ומה זה עושה פעם? זה נותן לה דיסאדוונטג' לכל מי שתוקף אתכם? זה נותן דיסאדוונטג' לכל מי שתוקף אתכם ולכן זה נותן אדוונטג' לכל הסיים פרוס. ואם אנדד או פין תוקף אתכם ומילה ומצליח, אז הוא צריך קונסייב או שהוא נהיה בליינדד לספל דוריישן. בליינדד זה טוב. כן. אבל זה קונסנטריישן, זה אומר שאני לא אעשה ספיריטואל גארדיאנס, אני יכול לעשות ספיריטואל גארדיאנס ברמה 8. נכון, זה מלא לב. אתה תמיד יכול לקחת לנו פליין שיפט בגלל זה. בגלל זה אני חשבתי אולי לקחת תוך נגיד סאמברסט ברמה 8 שזה התקפי. חזק קרוב איזה מטורף. הוא לא כזה מטורף, זה 12d6 רדיאנט ובליינד ל-1 מינט עם נכשלים או חצי בהצלחה. ואנדד ואוזס יש להם דיסאדוונטג' בהצלה. יש משהו פה שפשוט עושה דיסינגרייט לכל דבר שמת בתוכו. ידעתי שיש דבר כזה. טוב, נספר... מה זה? דארק סטאר. אוו, יאה, that's a nasty one. כן, אני שוקל ריברס גרביטי. אז מה אתם חושבים, שהאולי אורה שווה את הקונצנטרשן או שעדיף סנדרסט? אולי אורה מדהים, אבל גם סנדרסט חזק. אני יודע, זהו, העניין הוא באולי אורה שאני לא אוכל להטיל קונצנטרשן אחר. כן. מזכיר לי מה אורי אורה בדיוק עושה? נותן לכם אדוונטג' לכל ההתקפות ומי שתוקף אתכם דיסאדוונטג' ואם מי שתוקף אתכם הוא פינד או אנדד והוא הצליח לתקוף אתכם הוא צריך קונסייב או שהוא נהיה בליינד לספל דוריישן. חמים בליץ' אולי אורה
נלחמים בליצ'ור. Let's do it. כן. רגע, הולי אור אומר משהו לגבי אנדד? כן, אם הוא מצליח לתקוף אותך הוא בליינדד. אה, זה לא לכל יצור, זה רק אנדד? כאילו, כן, אנדד או פינד. או פינד, כן. אז מי תתקוף פיזית איכשהו? לא, זה כתוב מילי אטק, כתוב איזה מתקפה? ספל אטק כנראה גם נחשב. אטק, in addition to an attack, מילי אטק. בסדר, עדיין, היתרון לכל המתקפות שלנו שווה מלך התחילה. זה לא יתרון לכל התקפות, זה disadvantage להתקפות עליכם, ולכם יש advantage להצלות. להצלות, זה עדיין מלא. עדיין משהו. זה עדיין מלא. אז או לאורו או סונדרסט. מה אתם חושבים? אצבעות ועוד 3, 2, 1? או לאורה. אני גם או לאורה. או לאורה, יאללה. או לאורה, פעמיים לקחנו. The woman enters its place. אוקיי, בוא נע. אי אפשר להעלות את עצמי כאן רמה, נכון? אתה יכול. כן? כן, פלסן זה כזה... איך? נהיה. איך אני... בוא נראה. שיט. לא. איך אני עולה כאן רמה? אתה צריך למשוך את הזה מ... לא, זה מה ששאלתי, אם אני יכול לעשות זה בעצמי. לא, לא. עד שאני לא יודע, יכולים פה, אבל... זהו, למה לא שאני יכול, אבל משקר לי נראה לי. אתה יכול. איך? תלחץ שיט, יש לך שם את הגלגל שיניים. לא בגלגל שיניים רגע, איפה זה? ננסה להיזכר. פיצ'רס. פיצ'רס, יש לך את הרמה שלך בתור קלריק, אתה משנה את זה ממה שכתוב לרמה הנכונה. אני עכשיו סורסר רמה, 15. איפה בפיצ'רס כתוב הרמה שלי? פיצ'רס, קלאסס. אני לא רואה. פיצ'רס, יש קלאסס. כאן? קלריק, רמה 14, תשנה. אתה צודק, ידידי, זה בכלל. כן. בזמן שאתם חושבים... כן, אנחנו יכולים גם ליצור לכם כוח של חלק. אם וכאשר אני יכול לארח מתישהו כשכל הבלגן שלי ייגמר, זה לגיטימי, שבת, שישי, עשרי. אנחנו לוקחים אברג', נכון? אתם לוקחים אברג'. אברג', כן. לגיטימי לדעתי. אני שוקל את האילוז'רי דאגון. ככה קרה, זה אילוז'רי דאגון? זה אתה יוצר את הכל. כן, אתה יוצר את הכל, אבל הוא עושה כל טוב בונוס אקשן, אני יכול לעשות קול. או, והוא תוקף? כן, כל טוב. בבונוס אקשן אני עושה קול. כיום מה אתה עושה בבונוס אקשן? יש לך דברים לעשות בבונוס אקשן? זה פשוט טיישן. בדרך כלל זה כאילו אני עושה את הדנס. וזהו. אז כן, אז ככה זה. נראה אם אני תוקף עם החרב, אבל זה כאילו חרב פחות טוב. אז כן, ככה זה טוב שיהיה לך משהו בבונוס אקשן. דווי. טוב, נראה לי אנחנו מוכנים, רבותיי וגבירותיי. מקסימום אני אבחר אחר כך את הלחש רמה 7. אוקיי. ולהחליף לחש, זה לא כזה דחוף לי עכשיו. אבל זה חשוב, כי אז נגידו שלא הכנת את הקסם הזה מראש. 7D6 Energy Cone כל תור? כן. מה זה השטויות האלו? אני שוקל לקחת את ורווינד שכל תור עושה 10D6. כן, וזה קון, כל תור. דאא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 א
זה בצה שבזבזתי היום כבר תלך השרמה 6? כן. אבל אם היה לי את הקסם רמה 6 הייתי מזמן את שני היצורים ואז הייתי עושה את האוליורה. אם הייתי לוקח טווין ספייל הייתי לוקח דיסינגרייט עכשיו. איך לא לקחת טווין ספייל? אה לא, אבל יש לך הייטן, לא? אין לך הייטן ספייל? יש לי משהו שיותר טוב מהייטן ספייל, יש לי איזה זימון של כלב. אותו מחיר רק שזה לכל ההצלות. זה הייטן משודרג. הכלב זה הייטן משודרג. אז דיסינגרייט זה מעולה. נכון. דיסינגרייט הוא מעולה, קח דיסינגרייט. יש לנו את טוורוס. אבל... You can never have enough דיסינגרייט, man. אני אומר לך. אני יכול לקחת סנבים. אוקיי. You do you, אני מציע דיסינגרייט. אין דבר כזה יותר מלא דיסינגרייט. But we have the disintegrator in charge. Well, we can have a disintegrator apprentice. יעשה מלא נזק לאקטוריה. כן, יכול לקחת true seeing אפילו. יכול, יש לנו את המשאבים, אם אתה רוצה. The question is, will you? באמת זה מאוד יעזור לי לשים על עצמי true seeing. רגע, קודם כל, שנייה, למה, משום, זה לא עשה לי long rest, אז בוא נעשה קודם כל long rest, ואז נבזבז את הזה, ואז, אוקיי.
קודם כל לונג רסט. אני יכול גם לקחת לנו טלפורט. יופי, עכשיו אני מבזבז לחשבון. אבל זה נחשב ממד אחר, אז עדיף... אני לקחתי את הקסם הזה שרצית כדי לחקור, אני לא יודע אם אנחנו צריכים אותו. כנראה שכבר לא. כנראה שכבר לא, אז אני... אז זה אותך. אוקיי. עכשיו נכין את הפוליאורה, כי כוי דייר, לא? אני פשוט מסתכל, מה עוד אני יכול לעשות שפשוט לעזור בזירה, בלי לשלם על זה? למה אני לא רואה את זה כאן? כן, די בטוח שווירווינד יהיה נפלא. כאילו אני עושה בדברים שטיימסטופ יעזור לי. מזיק אייטם. דילייט פיירבול. לחש רמה 7, דילייט פיירבול. כן. אתה עושה טיימסטופ, מתאים דילייט פיירבול, מתאים את שער עליך שאם שלך מאבד ריכוז על דילייט פיירבול, בום. תגידו, למה אני לא רואה כאן את אוליאורה? זה מאפשר לעשות דאבל פיירבול בגדול, אתה עושה דילייט פיירבול ואז מטיל פיירבול רגיל ואז לחש... הטיים סטופ נגמר, ואז אתה מעביד ריכוז. טוב, חברים, אנחנו מוכנים, יש לנו... שים לב במיוחד הקלריק לעלויות של לחשים מסוימים. או, רגע, אז אתם רוצים לספר לי מה זה אומר ששחררתם את טקטוריה? שמעת מה שאמרתי, נכון? שמעת מה שאמרתי, נכון? כן, דוקטור העלויות. של הולי אור למשל? לא. מה העלויות של הולי אור? אני לא יודע, אני עכשיו צריך לבדוק, מסתבר. או של כל לחש שאתם לוקחים. כן. Tiny Eloquently Words at least. A piece of straw. Containing a secret relic. יש לי שני קומפוננט פעם. שתתי את זה. שני מקורות. Saint Rob or piece of parchment from a religious text. אין לך דבר כזה. אין לנו דבר כזה. אז יש לזה מחיר? אלף. כן, יש לזה מחיר, זה לא consumed על ידי הלך. אתה צריך חלק של religious text? religious מספיק נדיר ששווה אלף. רגע, רשום כאן tiny reliquary. מה זה reliquary? תשמיש. אתה יכול לבנות אחד כזה עם הסמי טול שלך, יש לנו מספיק זהב כדי containing, יש לנו מספיק פלטינה כדי שתיצור מפלטינה את התשמיש קדושה שלך. רגע, secret relic. זה הטיליון שלך, זה מה שאני מנסה לשאול, הטיליון שהביאו לי, שהמלאך הביא לי, שזה משהו שהביא לי, האל, לא המלאך, האל, אל תורם, שהאל תורם הביא לי, הוא כל כך קדוש ונדיר שאין חפץ כזה בכלל. אוקיי, אני אספר. יופי, נפלא, הוא מקבל. אתה מקבל את זה? כן. יופי. טוב, אני מתלבץ בין קראון אוף סטאר לווירווינד. מה שיפה זה שהספל לא עושה איזה קונסיום, אז זה... עזוב, אחי, אני אלך על הבטוח, אני לוקח לי, אני אקח לי טרוסינג. אתה, יש לך טרוסינג בסוף או לא? לא. אני אקח. יש לי 12 שעות, אני יכול... אה לא, אין לי דרך. אין לך איך ללמוד אותו. לא. אז אני צריך לקחת אני בעצמי. אוקיי. סבבה, אני אלמד טרוסינג. אוקיי, so we got it. סיפרתם לו את כל מה שקרה עם ג'זירו? כן, זה מה שאני שואל עכשיו, מה זה אומר ששחררתם אותה, איפה היא? אני מניח שהיא חזרה להיות ב... במבוך. אז מה זה מניח? כשעזבתם, אז היא הייתה ילדה בתוך הקיר, פשוט, זה כאילו יותר חופשית. כן. טרו סינג, בואו נגרור את זה לדף הדמות. אז אם אתם מספרים לי את זה, אבל נשמע שהיא עדיין בתוך המראה הזאת, לא? לדעתי, באופן כללי היא דמות שקלועה. מה זאת אומרת היא דמות שקלועה? מה שזה אומר, היא הרי תקועה במבוך, היא לא יכולה לצאת מהמבוך. למה לא? אני לא יודע, אליסטר דפק. כי זה מה יש. למה אתה חושב שהיא לא יכולה לצאת מהמבוך אבל? נכון לי שזה מה שהיא אמרה, שהיא לא יכולה לצאת מפה. כן, היא לא יכולה. זה מה שהיא אמרה? מה אתם זוכרים? כן, זכור לי שדיברנו על זה. אפשר לזרוק על זה היסטורי? כן, בסדר. יש. טוב, אני אבדוק מה אני זוכר שהיא אמרה לנו. לא, דבר כזה זה לא היסטורי, זה פשוט אינטליג'נס. אינטליג'נס? אז רק 13. הנה, אני גם מנסה לזכר. 7. אני פשוט אוהב לזרוק את זה, כי אני יודע שאני לא אצליח. אולי היא אמרה משהו על זה שהיא לא יכולה לצאת מהמבוך. הבנתי, אני עושה לי פחות בשלושה. אבל אולי היא לא הסבירה את זה בדיוק. טוב, מה אתה אומר?
אנחנו יכולים ללכת לבדוק אותה אם אתה רואה. לא, אני סומך עליך ורוס. יש את הקוסם המביא. שימי לב, רפסנתי אתכם, היא פשוט בחדר ליד, אם אתה רוצה ללכת להסתכל. שור. באמת, רגע, יכול ללכת להסתכל על איזשהו רוצה כרגע, אם... הוא לא יכול ללכת לשום מקום. לא, יש את הבת, הוא יכול ללכת שהוא... הוא שם את הבת בסך. אוקיי, לא, עבר דרך ה... הוא שם את הבת. מי שם את הבת? או, לא, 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 לא. רגע, עבר דרך הפנטגרם. אוקיי. אתה מתרס את הכסף רוב שור. בוא נראה, בוא נראה. לא באמת עבר שם. איי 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 איי, למה עבר? עובר, אתה עובר, רגנר, זה ככה זה. ברגע שאתה עובר דרך הפנטגרם, זה מרגיש כאילו הכל נחבר, זה כאילו... ובגלל שחלק מהלבוש שלך קסום, אז זה מרגיש כאילו קצת יותר כבד. אוקיי. וכשאתה יוצא מהפנטגרם, זה גם כזה... והכל חוזר למקום. לא, זה היה מוזר, תגידו, אתם צריכים לעבור דרך זה? לא, ממש ניסינו לא. מה קרה לו? זה נראה כאילו החפצים, כאילו החפצים, זה כאילו עברתי באנטי מג'יק פילד בעצם, לא? כן, אז אני מתאר לכם את זה. זה כמו אנטי מג'יק פילד, מה אני יודע מה על הפנטגרם הזה, זה משהו שאפשר לזרוק עליו רליג'ן? זה פנטגרם, זה סמל סטנדרטי של קשור בזימוני שדים ושליטה ודברים כאלו. אוקיי, יש עליו רונות או כיתובים של מה אתה אמור לזמן שם? לא. טוב, אני אומר לכם את זה. רגע, איפה האקטוריה? חדר הזה? למעלה. אנחנו רואים שצריכות למעלה. לא, אלג'זירה, כמובן. פה אתה רואה תמונות שהן ציורים שגם מן הסצנות מהעיר. הבנתי, שהם תיארו לי, זה אני מניח. אלג'זירה אמרתם בצד השני. כן, אני אתון לזה. אני לא אתון לקור אוף פאוור, אני לא אתון... אני מוודא רק... אני אתקרב ונסתכל על המראה. זה פועל. זה לא מראה, זה ציור. אבל עכשיו כשאתה מסתכל איפה שאמרו לך שג'זירה נמצאת, שזה הכי ימני, אתה רואה שזה פשוט שחור. אבל גם כשזה שחור, אתה יכול לראות שיש קצת פרספקטיבה. זאת אומרת, דברים, משהו ש... מה שעכשיו יש מקום קנבס, יש מין מחסום שקוף. אתה יכול באמת לשים לב שאתה מנסה כאילו לגעת בזה, זה מרגיש חלק, וחלק יכול להיות זכוכית, יכול להיות קרקוח או משהו דומה. וכשאתה מסתכל, אתה יכול באמת לשים לב שכשאתה מזיז את הראש, אז זה מרגיש כאילו יש שם משהו מעבר, זה לא סתם ציור, זה לא סתם משטח שחור. ועל המשטח בפנים כתוב משהו הפוך. אוקיי, אני... באיזה שהם... במין כזה, מה שנראה כמו חול כחלחן נוצץ. כתוב עוד שתי מילים הפוכות. מה כתוב? גלגל פרספשן. לא, גלגל אינטליג'נס, אתה מסוגל... אני מסוגל לקרוא דבר כזה. אוקיי. אפשר להצטרף לעשות לראות כמה אירוע. אתה יודע מה שיר תעשה? מה? שיר תסתכל על זה, ותעשה אחרי רגנר. מה שהיא רואה מהצד שלה, מיינר אילוז'ן, שהוא יוכל להסתובב ולהסתכל אחרי... היא לא תגיד לו, אבל היא תעשה את זה כשהוא יסתובב והוא יראה מה כתוב. 16. אתה מסוגל לקרוא את זה, זה לא כזה, זה רק רציתי שלא תיקשה בצורה מטורפת. כן, זה היה מצחיק. אז אתה מסוגל לקרוא, כתוב שם Just Knock. Just Knock. אתה מסתובב, כתוב מאחוריך Just Knock, כי עשתה את זה הפוך מהכיוון שלה. כן, שם כזה ככה, ושאתה... I shall knock! טוק טוק טוק. לא, הלחש. מאיפה אני יכול לדעת את זה? אני לא מומחה בלחשים. אני בכל מקרה הוא כבר דפק ורעש. אתה דופק, רואה משהו? לרגע לא קורה כלום. ואז באמת מופיעה אשליה כזאת שכתוב שם גם כזה בכתב מנצנץ. רק רגע, עם סימן קריאה. ובערך דקה אחרי זה, היא רצה into view ומסתכלת לכיוון כאן. או, שלום לך. את בסדר?
רגע, את מצליחה לשמוע אותנו. כזה בערך, רגע, יש לי פתרון. ושיר שמתיישבת, היא עומדת עם הגב לקיר, פשוט כותבת מול הפרצוף שלה, כך שהיא תראה איזה כתוב נכון, שזירה בהכרח תראה כתוב נכון. אתה צריכה לקרוא בנוח? הבנת? איך אתה עושה? אתה ג'זירה, אתה פה. אז שיר עומדת כאן, ועושה למה אני רואה. איך את? כי שהיא תראה מאותו כיוון עם ג'זירה, שזה לא יהיה הפוך. שיהיה לנוח לשתיהן. ואז היא מסתכלת הצידה לג'זירה. אז כן, ככה אפשר לתקשר בצורה מסוימת. היא אומרת שלפחות היא צריכה לחזור למצב הקודם שלה של להסתובב במבוך. אולי אפילו קצת יותר טוב. אבל היא עדיין לא באמת יכולה לעזור. את בטוחה שאת לא צריכה את הטבעת? היא נראית חשובה. לכם היא תועיל יותר. אין לנו... טוב, אנחנו נוותר על משהו בשבילה. איך אפשר... אני כרגע לומש את זה. איך אפשר לעזור לך? תעצור את הכתוריה. אוקיי. אוקיי, קיבלת את זה. הכתוריה אחת הצורה, coming right up. טוב, חברים, יש לנו אקטוריה לעצור. יאללה. אחורה פנה, קדם הצד. למעלה צד. למעלה? קודם כל צריך לצאת מכאן, למטה. לא, למעלה, לא למטה. לא, כאן, בחדר הזה. זה לא למטה. זה היה למטה. למטה, אז הצידה. נתקע לי הדמות, הנה איבה. יאללה, בסדר? רגע, אירן, איך אני שואב את הדמות עוד פעם? אתה שואב את זה? שואב את הדמות מדין מיליון. פשוט תוסיף את הלחש שהוספת, ידנית. פשוט תעלה רמה. תעדכן את ההיטפוינטס ותוסיף את הלחש. אוקיי. איך עולים רמה? אירן, עכשיו זה נהיה לי איתי, תעביר את שיר לקולה. רגע, בואו נעצור שנייה. וויזארד. אירן יעביר אותנו לקולה הבאה. אברג'. כן. אתה עושה טייק אברג'? אתה לא פשוט... כן. אני פשוט עורך ישירות את ה-HP. זה מה שכולנו עושים, טייק אברג'. אתה פשוט ערכתי ישירות ידנית. תלחץ על קונפיגורד ותכתוב 78. רגע, זה לא התעדכן? 78 אמור להיות, נכון? כשאתה מעדכן את הקלאס זה אמור להתקין לך ספייר סלוטס ואז פשוט תוסיף לך לך לך. את הקומנט ה-HP תוריד גם, תוריד ב-78. מה, אני אביא אמור להיות 150. אתה לשים 68, איך אתה לא מתבייש בעצמך? רגע, למה? היי, זה לא... ה-HP באמת לא מתעדכן. כן, הוא מעדכן לך את הקומנט, לא את המקס. אמור, גם את המקס. וספל, קיבלת פיצ'ר חוץ מספל? לא. לא, לא, פול קאסטר אני כנראה את הספל הזה בגלל... אוקיי. עכשיו נכון של הספלס ותגרור לתוך איזה... אילוז'נרי דרגון. זה גם מעלה לך את הספלס בפרק. לא, תגרור את זה פשוט לתוך הדף מות. אז ככה? כן, אילוז'נרי דרגון, פשוט תגרור. בדיוק, אוסיף. מגניב, מה שאני בדרך כלל הייתי עושה זה פשוט הייתי מוריד את הפריפר, עושה קונטרול F, מחפש את הלחץ ועושה לו פריפר. רגע, יש לך אקסטר פריפר עכשיו, לא? טוב, יאללה, בואו נזוז. לא, כי עולה רמה, אני יכול לעשות לפריפר לעוד אחד. אני לא יודע אם אני יכול לעשות לעוד או לא, אני יודע שאני יכול לעוד אחד. אני גם יכול לעשות אחד. נייס. בוא נראה איך האולי אורה תקרא את אקטוריה. בוא נבדוק את זה. כמה יש לך? אני יודע, בגלל זה לא לקרב, בגלל זה אמרתי לפני, אני צריך את זה. אבל הוא מחזיק לשעה. יש לנו... הוא מחזיק לשעה, אבל... שנייה, רגע. אני רוצה להגיד משהו. לא, אבל ששניכם לוקחים את האינבורנביליטי ושיר תשתה את שעה הרזיסטנס שיכולה לעשות להם סטאקינג. אז איזה רזיסטנס יש לכם? בכללי? כן, איזה פורשן אוף רזיסטנס יש עליכם? לא, איזה פורשן, אני חושב. כן, רגע. אני אגיד לך עכשיו. כי לשיר בינתיים יש פייר. ומהבור התפתח... אוקיי, יש לי רדיאנט רזיסטנס. לא, לא, לא רלוונטי לשיר, מה עוד? נקרוטיק, יש לי 3. לא רלוונטי. זה כל מה שיש לי, יש נקרוטיק ו... אוקיי. אלון? זה נתתי לך הכל.
נתת לי את הכל? כן. מחקת אצלך? כן. אוקיי, אז יש לשיר Lightning Force Call Acid Fire. זה מחזיק לשעה. כן. ואתם שניכם, כל אחד שיכתוב, כתבתם אצלכם Potion of Invulnerability? לא. תוסיפו לכם. Potion of Invulnerability? כן, Resistance להכל לשעה. תשכח לי את השם של זה. תעשה לזה לינק בצ'אט. אתה רואה? כן, כן. כן, כזה. זה כזה time stop. חברים, סוף לסמיר. סמיר. אוי, time stop זה גם נחמד. כן. טוב, אם אתם... הכנתי גם delayed fireball. ככה, אנחנו מתחילים בפיתוח. הוא מתחיל, אתה יכול לעשות double explosion עם delayed fireball. דאבל. בגדול? אתה יכול להכין delayed fireball. לא, אני לא אעשה double כי אני רוצה את הדרגון. אני יכול, יש לי רק... יש לי גם level 9. העניין שדיזי פיירבול הוא קונצנטריישן, הוא מופעל ברגע שאתה מאבד ריכוז. נכון. אז אתה מטיל אותו בתחילת הטיימסטופ. קיצר. יש לי דרך יותר טובה. לא, תקשיב, אתה מטיל אותו. בתחילת הטיימסטופ אתה מטיל אותו. כן. ואז אתה מטיל את כל החשים האחרים שלך, ואז אתה מסיים את הטיימסטופ או בלחש התקפי כמו פיירבול או דיסינגריישן, או בזה שאתה מזמן משהו עם ריכוז. טוב. מה שאני יכול לעשות גם, זה אני יכול לעשות, לשתות, זהו, רציתי לעשות את זה שאני שותה את השיפוי של המקסימום ואז מטיל 4 flavors fireball. אבל דילי פיירבול לא שותה את פיירבול? גם, נעשה גם דילי וגם זה, ואז יהיה אקסטרה. בום. אז תסתכל את זה יותר שווה לך לעשות מקסימייז. מקסימייז אתה יכול עד רמה 4. אוקיי, הבנתי. אז אתה לא, אם אחרי זה היית עושה את הדילי ואז זה... כן, ואז אתה מטיל את הפיירבול ו... או פסיק ריכוז, או פסיק את הריכוז, ויש דעת הפיירבול מפסיק את הטיימסטופ. ויש דאבל אקספלוז'ן, תתם. יש לי מלא, כאילו, מה זה מלא? יש לי קסם אחד שאני רוצה חוץ מזה, להטיל עצמי שזה המירור אמג'. אז מירור אמג', לשתות שיקוי, של אינבונרביליטי. כן, וטיימסטופ. טיימסטופ, פושן אוב מירור אמג', פושן אוב אינבונרביליטי. טיימסטופ פושן קיים פה? שאנחנו פשוט הולכים על פי הלחש. פי הלחש, אז יש לך... ומקסימום. אז אתה צריך לפחות 2 בדי 4, או פשוט לשתות שיקוי נוסף של טיימסטופ. כן, אני כאן צריך לשתות פעמיים. אין לי מספיק זמן! אתם מבינים? אתם כל אחד צריך לשתות שיקוי אחד. שיר צריכה לשתות... 1, 2, 3, 4, 5 שיקויים. למה אחד? כי החיים של אינבונביליטי זה אחד של רזיסטנס להכל למשך דקה. שיש אותה 5 שיקויים שונים של רזיסטנס. וואו, זה יהיה כאילו הקרב הכי ארוך בעולם. כי תחשוב שזה כאילו כל שנייה זה כאילו אחד עוצר, עושה את זה עד שהוא מסיים, מסיימים, אחרים עושים. שלושה ארבעה סיבובים אחר כך, עוד פעם. זה טיימסטופ, מה זה גם לחש נפלא לנקרומנסר. אתה שולל טיימסטופ, מעלה את כל הגופות של שדה הקרב לזובים, נגמר הטיימסטופ, תקפו אותה. אתה מבין? כן. פעם באה שמשחק נקרומנסר רמה גבוהה, קח טיימסטופ. כן. במלא פעמים שאני משחק נקרומנסר מאוד גבוהה. האמת היא שאני צריך... שתיים, שלוש. בהנחה ולא יצא לי ממש גרוע, טיימסטופ. צריך שלוש, אז אתה צריך שלוש תורות סך הכל. אני צריך, אוקיי, אני צריך ככה. אתה יודע משהו שהשעה שאתה יכול לעשות? מה? שתות השיקוי של טיימסטופ ולהשקוס אותנו בשיקוי טיימסטופ. אמת? אמת. מה קורה עם זה? אני עושה את זה. זה שמפסיק הטיימסטופ שלך, שלנו מתחיל? לא. לא, לא, מה שקורה, אז הוא מבזבז אקשן, הוא מבזבז אקשן בטיימסטופ, ואז זה נראה ששניים זזים. השלישי מנצח. לא, זה נראה ששניכם זזים בעצם בתור הבא, וכל השאר לא זזים. ככה פעם זה נראה לי. לוק של זה. כן, טוב, לא משנה, יאללה.
כן, אם כולם יעשו טיימסטופ ואז עוד פעם טיימסטופ, אני יכול להטיל לחש של דקה בקרב עצמו, כמו הזימון. אבל לא צריך את זה, כי הוא מחליק בשעה. קצר, רק תודיעו לי שעה לפני שאנחנו מתקרבים לקרב, שזה תוך שעה. אז זה מתקדם? שעה, למה שעה? כי הקטן זימון שלי מחזיק שעה. אה, זה, כן. כמה זמן לקח לזמן? דקה. דקה, נכון. אנחנו יודעים שאחרי המעבר הבא... אז כמה שיקויי טיימסטופ זה ידרוש ממך? זה שלוש שיקויים פלוס... שלוש שיקויים של כל אחד, כן נגיד אני עושה שלוש תורות ואז אתה עושה שלוש תורות ואז עוד אחד. אם אנחנו רוצים לזמן באמצע הקרב זה בערך חמש שיקויים לדעתי כבמיטה. לא, זה די ארבע פלוס אחד. לא, ארבע פלוס אחד? כן, אז זה שתיים וחצי. בוא נגיד שהוא מלאה ממש גרוע. לא, זה לא... זה שלוש שיקויים פלוס תור אחד. פלוס תור אחד שיהיה לי, כן. במקרה הכי גרוע אתה יכול לשתות שיקוי ולשתות שיקוי טיימסטופ להתחיל להטיל כן, ואז אתה עובד ואז הוא שותק זה שטיימסטופ שלי נגמר ואז שיר שותה ואז נשאר לי עוד תור אחד לסיים את ההטלה כן לא, אתה עם הטיימסטופ אתה לא יכול להמשיך להטיל לא, לא, הוא יכול להטיל להמשיך בזמן הטיימסטופ פשוט זה אומר שזה עוד שתי תורות כבר הטלתי את זה, אתה מבין? שיחה עשרה תורות של הטלה, כן בגדול אני חושב שאתה יכול לעשות צ'יין לשיקויים של טיימסטופ, לא ירן? מה זאת אומרת? הוא יכול לשתות שיקוי טיימסטופ באקשן, לחכות לך את הזמן של האקשן ואז יש לו בונוס אקשן אחרי הטיימסטופ שיקוי. לא, ירן אמר שלשתות שיקוי זה בונוס אקשן. כן, אז לשתות שיקוי בבונוס אקשן, להטיל באקשנים של הטיימסטופ. נכון. ואז יכול לעשות באקשן האחרון אחרי הטיימסטופ, במקום לעשות פעולה, לשתות עוד שיקוי טיימסטופ. נכון. לא, בבונוס אקשן. לא, אבל השתמשת בונוס אקשן כבר לפני הטיימסטופ. לא, אתה עושה... טיימסטופ נותן לך שלוש תורות, כאילו... נכון, אבל אתה לא יודע, לא, אני חושב לך DR פלוס אחד, אתה יודע כמה תורות יש לך? DR פלוס אחד תורות. כן, אני חושב שאתה תכון. אתה יודע, אז אתה יכול לתכנן את זה כך שבתור בסוף תשתה עוד פעם, אז כן, זה... בטר בונוס אקשן. אז במקרה הכי גרוע גם באמצע הקרב תוכל לזמן את צוריאל. טיימסטופ נותן לך כמה תורות? שלוש? DR פלוס אחד. DR פלוס אחד. כן. הבנתי, חשבתי שטיימסטופ נותן לך שלוש תורות. הנה לדוגמה, כמה תורות קיבלתי? בראשון חמש, אז אתם רוצים בשני ארבע. אל תבזבז את זה עכשיו, תגלגל. לא, לא. יוד ארבע. אוקיי, אז רגע, אתם רוצים שאני אתחיל להטיל את הזימון כשאתחיל הקרב? זה אפשרי. מה אתה רוצה להטיל לעצמך? בוא נגיד, מה אתה רוצה להטיל לעצמך? אתה מתחיל את הקרב, מה אתה רוצה? אני רוצה ש... הזימון זה לוקח דקה. אוקיי, מה עוד? חוץ מזה אפשר בבונוס אקשן להטיל את הספירט שלו וויפן שיתקוף, אבל זה כאילו התקפה. זה כן, ברגע שהוא יתקוף תבזבז, אבל אתה עדיין יכול להטיל אותו. כן. רגנר בסוף לקח את הוונדר וונדר. נכון. אבל הוא עשה לו אטונמנט? לשמור את הטבלה שלו. כן, עשינו אטונמנט. זה מתכוון, לשמור את הטבלה שלו, אוקיי. כן. סיילנס, כמה זמן לוקח להטיל? זה אקשן? האמת שאין לי עוד הרבה, אני יכול להולי אורה, אבל אני לא רוצה להטיל את זה בהתחלה כי זה יהיה למשך כל הקרב של דקה וזהו, אין לי מה, לא הטיל ספיישל וויפן, ספיישל גרדיאנס כי אני אטיל את האורה אז אין לי באמת הרבה הכנות לקרב הזה כן, אז אתה מזמן, אתה רוצה גם לשתות את הפורשן אובן ונורביליטי כן, נכון, אז אתה צריך אבל הוא לשעה מחזיק, אפשר לשתות נכון, אז תקשיב, לא, הוא דקה אז כן, אתה רוצה לעשות את העשרה תורות של זימון סוריאל להטיל, לשתות השיקוי, ואז להטיל לו ליאורה. כן, זהו, אין לי יותר מדי מה. אז אתה צריך 11 תורות סך הכל. אז 11 תורות, ועוד אחד. אגב, בחנות הזכרתם לי. Death World. כן, כן. כן, 12 תורות. זה טאש, אתה יכול בגדול גם עלינו להטיל Death World, אם יש לך מספיק לחשים. יש לך שמה ארבע שיר. חשמה ארבע, כן, שמחזיק את החברים שלך בחיים. אבל זה לא חשמה ארבע בשיר. לא חשמה ארבע לקרב הסופי, כן. אבל זה לא חשמה ארבע בשיר. למה אתמול לא הכנת בטבעת כדי להטיל על אחד מאיתנו מהטבעת, ואז לעשות הטונות לשרביט? קחי death word, אותי בשקט. אני לא צריך לפה. יופי. עליך זה הכי חשוב. אבל יש לי כבר קודם את זה. טוב, את מקבל את Death World. או, אני יכול להטיל על עצמי בקרב Freedom of Movement שזה one action, אבל זה one action אז יהיה בסדר.
תראה, אבל אתה רוצה את כל הדברים האלה בזמן שהשקיעו. טוב, יודע מה? אברוס אתה גם מקבל death word. זה עדיף, עדיף שיהיה. עשרים למוף מומנט אני צריך להטיל על עצמי בשעת הצורך. כן, האמת, אם אנחנו יודעים מספיק זמן לפני הקרב שיכולה לשפוך על עצמה את ה... כן, you get death word, you get death word, everyone get death word. מה? כן, אנחנו מניחים שנגיע לזה עכשיו, וזה יהיה מאוד מבאס אם לא נגיע ביום הזה. מה 10 דקות? 10 דקות לשפוך אותו. כמה זמן האפקט נשאר, זו השאלה. אולף סליפרנס לשמונה שעות? שמונה שעות? כן. בוא נעשה את זה. אתה גם רוצה אויל אחד, יש לי שתיים. יש לי גם. יופי, אז שיראה שלא קחת 10 דקות לשפוך על עצמה אויל אוף סליפרנס. טוב, אם כולם מתחילים לעשות את זה, בואי נראה אם יש לי גם. אני רואה פה מי שיחק פאספיינדר. אז גם אני אעשה את זה. גם לך יש אויל אוף סליפרנס? כן, גם לי יש אויל אוף סליפרנס. יאללה. יוזביליטי. אז רגע בואו. יאללה, כולנו עכשיו נמרחים בשמן. כן. אוקיי, אז זה נראה לי מקום טוב לעשות את זה. שכזה... במדרגות! לא, זה שכולכם כזה... אז אתם שומעים קול מאחוריכם. Well, that's weird. היי, אנחנו... אתה לא שיחק את הפאת'פיינדר. אנחנו לפני הקרב, אנחנו לפני מלחמה מול... מי זה? מי זה? תשאל לפני שאתה מספר את כל הסודות שלנו. זה טזקה. לא, טזקה לא נדבר ככה. אז זה סתם השם, זה הכל בראש שלנו. לא, אתם מסתכלים לאחור, כשאתם נמצאים, אז טזקה כזה מצביע לכיוון הדלת, וכשאתם מסתכלים שם, יש את האוטליין של ג'זירה, פשוט בולטת מהדלת. wood texture and all. אין מה לראות כאן. אנחנו מתכוננים לקרב, את לא מכירה אוהל אוף סליפרנס? כן, רק רציתי, אוקיי, בסדר, לא אשפוט, אבל רק רציתי, אוקיי, אם ראיתם מוכנים, רק רציתי להגיד שבאמת אתם הולכים עכשיו להיכנס, זה הקייס של אקטוריום, לפחות מה שהיא לקחה אותו מהלסטר, וזה כנראה המקום על חזור. רגע אחד, את אומרת שאיך שנעבור את הדלת הזאת ישר ניתקל בה? לא, אבל אתם הולכים להתקל מאוד מאוד מהר. שחר. ואני, לצערי, זה המקסימום שאני יכולה לעזור לכם, להגיד לכם דברים שאני יודע. שאת אומרת מאוד מהר, את מתכוונת שזו הליכה של 5 דקות, 10 דקות. אבל אני לא אוכל לעזור לכם מעבר לנקודה הזאת. הבנתי, אז תגידי לי מצוא כמה זה רחוק בהליכה משם. הדלת הבאה. אוקיי, אז עכשיו אני אקיר. לא, סוריאל הוא ריכוז. אתה לא יכול לסיד או ליאור, האם אתה מזמן את סוריאל. בגלל זה רציתי סאמבר. אתה רוצה לבקש מהרן להחליף את החלש? שכחתי שהזימון שלו זה גם... כן, אז... זהו, שכחתי שהזימון שלו זה גם ריכוז. אז אפשר להחליף את הולי אורה? הולי אורה? כן. אז אתה... אז אני כן, אני הייתי שמח להחליף את זה ל... אוקיי, תודה. הירוס פיסט, הכנת היום? ברור שלא. טוב, לא כזה חשוב, לשרוד בלי. אני מזכיר, בזבזתי את הלכת רמה 6. אני אשמח לזה קפה אחרי שלב זה. אתה רוצה לשאול אם יש פה? האם חיקוי של זה היה... לא, זה חיקוי של אקסל, שהוא חיקוי של רדבול, שבכל מקרה יש לו תמונה, שיש לו הטעם של תרופה. אבל זה בטעם של מוכיתו. אני רוצה לומר שבדרך לפה, שבדרך שאני ושחר יכול להיות משהו לשתות, טעינו, למה באמת לא שיחקנו אצלי בבית? כאילו, אם באמת אנחנו עם, כאילו, המחשבים והזה, אז באמת היינו בבית של מישהו. איך שבא לכם, אמר, אני... חבל, לא נורא. זה לא משנה כבר. הצעתי את האפשרויות, הצעתי את האפשרויות, זה מה שבחרתם. כן, לא נורא. פעם הבאה אפשר. פעם הבאה. אז רגע, שנייה, אז אני עושה... אם אתם עדיין מתעסקים דברים... איך אני מוסיף פרינו מומנט עליי? בקומיונט קצת שמאל. היד הזאתי. פשוט תחפש פרידום מומנט. אהבתי שלאול הספרנס שלי ושל רגנר יש שני אייקונים שונים. למה? לאול הספרנס. אוקיי. יש אייקונים שונים. למה זה... אז רגע, בואו נו... איזה בסט הזה שיש לי כל כך הרבה לחשים טובים, אבל כולם קונסנטריישן. רן? בקבוקון צהוב, בקבוקון ירוק. איזה בקבוקון? אני אומר, יש עסקים. שפתח משהו. רגע, לך אליו, טיימסטופ. מה? תראה לי איך זה אצלך? זה הסמל של כל דרמון, זה עסקים שפתח משהו. לא זה, השיקוי. איזה שיקוי? השיקוי שאנחנו בצ'אט. תסתכל בצ'אט, תעלה למעלה על השיקוי.
אוהב סליפרנס, אוהב סליפרנס. יכול לשבת איזה מקורות שונים. סתם מעניין, רגע. אבל זה נחמד. איך אתה פה? למה אני לא רואה את זה? אז מה, עכשיו אני אשתה את השיקויים שלי ונביא לכם את ה... כן, זה דלת הבא, אמרו לנו. אוקיי, ונביא... סבבה. יכול להיות רואה. שנייה, אתה יודע, זה פק... איתודים. אנפריפר לאולי אורה, ובמקום זה... נחשום השמונה, סנברסט. אוקיי. טוב, אנחנו מוכנים רבותיי. רגע, ארבי? נכון? רגע, אני אתן את זה גם כאן. רגע, סיילנס, האם זה סיילנס ריכוז? סיילנס, אני אגיד לך. כן. כן, אוי, שידע. כן, אנחנו רוצים שתתרכז בזה, אתה יודע. זה מה שאנחנו באמת רוצים שתתרכז בו. אני ארצח אתכם. לא, זה חשוב. זה מונע ממנו להטיל לחשים. תשים עליה סיילנס, וול אוף פורס. אתם לא רוצים שאני אזמן אותו עכשיו. לא. אני לא מזמן אותו עכשיו, אני לא מזמן אותו. לא צריך אותו. וואו. ריכוז זה זמן אותו? כן. כן, זה ריכוז. הכל זה ריכוז. סיילנס, הסיילנס הוא משוגע. טוב. אם היינו למגילה של סיילנס, היינו מביאים לאברוס להטיל את הסיילנס אם הוא היה יכול. אבל הוא לא. פיין. פיין. טוב, אז לא מזמנים אותו. נכון. אנחנו נזמן אותו עם הסיילנס. פשוט תשימו לעצמך כל בוסט אפשרי שאתה יכול בטיימסטופ שאתה צריך, וזהו. בסדר. תקשיב, אני אגיד לך את זה ככה. אני אגיד לך את זה ככה. אנחנו רוצים... לעשות את ה... אנחנו צריכים לעשות את השרשרת הזאתי? כן, אנחנו צריכים שתסיים את ה... את הטיימסטופ שלך, תלוי בסדר של מי שנפעל, עם רדי אקשן לסיילנס. אוקיי. הבנתי, ואז אנחנו... לא, אבל אתה צריך לעשות רדי אקשן לשתות השיקוי. כי אנחנו רוצים לסגור אותה בוול אוף פורס. ברגע שהוא מטיל סיילנס ושיר מטילה את ה... רדיס, אתה צריך את רדי אקשן לתקוע אותה בוול אוף פורס לשתות שיקוי, ואז ללכת לתקוע. אני יכולה לבטל את ה... כאילו רדיאנט. את הרדיאנט היא תוכל לבטל. אה, אני לא יכולה, אני עושה את זה סיילנס, ואני גם עושה גם ככה סאטל קאסטינג. כל מה שאנחנו צריכים זה שהיא לא תבטל את הסיילנס שהוא מטיל. אז אני ואתה צריכים אותה לדיספל לבטל את הדיספל שלה. קאונטר ספל. קאונטר ספל, כן. אנחנו צריכים קאונטר ספל לעשות קאונטר ספל לשלה כשרגנר מטיל עליה סיילנס. האמת, רגנר יכול לתת את הסיילנס מהטיימסטופ. כן, יכול לתת את הסיילנס. אז אנחנו באים, מטילים את ה... אנחנו רוצים ששיר ורגנר יטילו כאילו ביחד okay. את הסינג רדיאנס טיימסטופ עם רדי אקשנס. הראשון שפועל עושה רדי אקשן להטיל את הלחש בשביל השני, על הזמן של השני. מה? אם, אני, אם אתה פועל ראשון, okay. סוף הטיימסטופ שלך תעשה רדי אקשן להטיל סיילנס על אקטוריה. אוקיי, למה אם... סוף טור? למה לא בתוך סיילנס עצמו? לא, כאילו, לא, לא בסוף טור, תעשה רדי אקשן להטיל סיילנס על אקטוריה כששיר מטילה סיקינג רדיאנס. הבנת? אנחנו צריכים אבל ש... אברוס יעשה רדי לטיימסטופ שלו. למה בתוך הטיימסטופ שלי כבר לא להטיל על הסיילנס? כי אז זה מבטל לטיימסטופ שלך, ואנחנו רוצים שכל התשעים יהיו בו זמנית כדי שלא תספיק לפעול. הבנתי. אנחנו רוצים למנוע ממנה לפעול ולזוז. טוב, בסדר, אני חושב שהבנתי. בואו, let's do it. כי בסוף היא תעשה לנו לג'נדרי אקשן, אני הולכת לכאן. טוב, אז שיר שותה שיקויים של רזיסטנסים וניכנס. כי אתם, לשיר לא יהיה רזיסטנס מהכל, לכם יהיה רזיסטנס מהכל, זה ההבדל. אחלה תזמון. No dying. Yes, no dying in this session. No dying in this session. התוכנית היא שאני פותח את הבור, ומהבור יש לנו את ה... אני תולש את הזה של ה... אני תולש את הפתק של ה-Wall of Force, לא, יש לנו פתק Wall of Force? כן, רגע. Portion of Resistance. יש לנו פתק של Wall of Force בבור? נראה לי שכן. כן, כן, יש. למה אתה אומר את זה בקול? שלחשתי לך את זה מקודם. רצינו להפתיע את ערן, שוב. אני יודע את זה. אוקיי, attributes, אני פשוט עורך את ה-Resistance של שיר. סורי.
אני צריך לסמן ל-fire, cold, מה עוד? מה עוד? fire, cold, גם הולך אחר. acid, force, lightning. acid, force, lightning. element. כי זה נראה כאילו היא מאוד אוהבת להשתמש גם ב-lightning הזה טוב. זהו, אז אני כן, אני אחליף באלמנט, אני אטיל את זה של האלמנט, ואני אתן לעצמי נגד לייטנינג כדי שלא תפסיד אותי עם לייטנינג. טוב, אז... אוקיי, update resistances. שיר יש מלא resistances עכשיו, השעה הקרובה. הפושן ונוביליטי יביא לכם רזיסטנס להכל. נכון, אבל אני מטיל לעצמי אקסטרה לייטנינג כי אם היא תתחיל... ליתר ביטחון, הבנתי. טוב. בגדול הדרך הכי פשוטה לסדר ברזיסטנס להכל זה לסמן מג'יקל דמג' ונון מג'יקל דמג' וספל דמג' וזה יכול חסר לכם את כל הרזיסטנסים. אוקיי, טוב, חבר'ה. יאללה. 3D8 פלוס. ספל קאסטינג זה הרבה יותר טוב מ... עם לחש רמה 5 עולה לי... זה הרבה יותר טוב מ-20 חיים. שמטילה על עצמה כמובן ארמור פאגטיס. אני פשוט חשבתי להטיל אייד רמה 5, אבל אז אני אומר רמה 5 כבר עדיף מסקר וונס שעושה 3D8 פלוס ספל קאסטינג. אייד לא כזה שווה. לא, אייד זה אייד העניין שלא עולה לך כלום להטיל אותו לפני הקרב, הוא לא הולך לפעולה, כי אתה מתי לפני. לא, זה נורא מוזר לי לחשוב על זה, שקלריק רמה 1 וקלריק רמה 10 רוצים עם אותו קיור וונס. למה הוא לא יודע להרפא יותר טוב? טוב, ואם אנחנו נכנסים... הייתם עושים פרופשנסי. יש לו גישה לספל דברים אותם. יש לו כן, אבל הוא כאילו גם יודע לעשות את הבייסיק יותר טוב. אנחנו מאמינים שג'זירה לא שיקרה לנו שהיא ממש בדלת הבאה. כן. יופי, אז אני אטיל גם את הטרוסינג עכשיו. שעה, לא? משהו כזה? כן? אחרי שאני חושב אותם פריפר ל-Aid, חסר תוארת. טרוסינג על שיר, זה שם על האפקט. זה לא שם עליי את האפקט של טרוסייט, אני צריך לשים את זה פה. Not the secret doors, see into the serial plane. כן. סמן על שיר את הטרוסייט, עושה טובה, אני אוריד לו את המחיר של הלחש. נורמל מסקל דארקנס, אני אדבוק את הנורמל. וואי, אני הולך פה שוב? יהיה כיף. תשע. רגע, ברגע שאתה מופסיק ברגע שאני עושה אפקט על מישהו. כן. על הדוגמה, זה חשוב גם כנראה לשמור טיימסטופים לרגנר, שהוא יכל לזוז ממקום למקום, ואז להטיל עלינו רביביפיי או מסקיורונס כאלה. אוקיי. אני פשוט צריך להטיל... אתה לא יכול לשים את מחד תוסעת? אני... יכול אולי, אני יכול אולי לערוך ויז'ן, כן, יש לי ויז'ן. בייסיק ויז'ן... לא, אני לא רואה איפה אני מעדכן את זה, אז אני כנראה לא יכול, אולי detection methods? לא, אני לא יכול לערוך את זה. בסדר חבר'ה, יהיה טוב, אנחנו חזקים. אה, זה יכול? הנה, יש לי, יש לי. אנחנו לא נמות באכזר. אז מה, זה see all sensor? אני מניח? טיפלתי לזה. טוב, טיפלת, סבבה. יאללה, בואו, let's go, קדימה. אז, כשאתם באים לדלת, היא רק אומרת לכם, אז, הולכים לכם בארטוריה. אז, תהיו מוכנים לכל דבר, תהיו מוכנים לתרגילים שתעשה עליכם, אם תנסו להרוס כמה שיותר ממה שאתם רואים שאולי תומך בה, ואני לא ממש יכולה לעזור לכם בפנים, אבל אני חושב שאני יכולה לעזור לכם בדרך החוצה. נפלא. אוקיי. אוקיי. טוב. יאללה. אנחנו בתחום שאנחנו לא רוצים לצורל, שזה צורל פחות טוב מסיילנס. סיילנס הרבה יותר טוב. מקסימום? אוקיי. אם נראה שהלך הסיילנס וצריך סוריאל, שיר תשים לך בכיס את השיקויי, זה שלה ותוכל לשתות, או שאפילו תשקיע אותך. שאולי תיקח מזצקה אחד מהם כדי שנביא לרגנר שלו ארבע. סבבה. זצקה לא צריך. זצקה, תוכל להביא אחד מהשיקויי, כאילו רגנר, זאת אומרת, זצקה יכול להיות, כן, הוא ירדיף שיביא. שתיים, שתיים. כן, שיהיה לו שתיים. רגע, למה? נתתם לו... נתנו לו שלוש שיקויים. שלושה שיקויים שנבקש שיביא אחד לרגנר ליתר ביטחון, כי יש לו הרבה דברים להגיד. אז אני מוסיף לו שני שיקויים. לא ריקויים. טיימסטופ. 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 כי אנחנו רוצים שהוא יבוא וירפא אם הוא יעשה דברים אם צריך. כן. אתה רוצה להוסיף לו שיקוי ריפוי, אתה יכול להוסיף לו בייסיק הילינג פורשן, כי שיר לא תשתמש בשלושה. הוסיף לו אחד. אז טיימסטופ. שתביא לו אחד משלה. ארבע. טוב.
Let's go, חברים. יש לנו ליץ' להרוג. כן, והמשחק. ליץ'י. כן. We have a ליץ'י להרוג. יש לנו ליץ'י. יש ליץ'י. יש ליץ'י. יש ליץ'י. אוקיי, הייתי זז, אבל משהו כאן כוח בלתי מסובל הוטל עלינו. האמת, שיר גם שוקלת להטיל על טצקה גם טרוסייט, יש לו טרוסייט, לא, אין לו. שוקלת להטיל עליו טרוסייט, יש להטיל עליו דארקנס, אם זה יהיה מצב רע. באמת, אני יכולה לעשות את זה. זה נשמע, כן, אבל זה נשמע יקר במשאבים. נכון. אוקיי, שיקול שלך, עוד כמה לדעת איך זה שווה את זה. שתורת את הדברים שיש לנו. כי זה עולה כסף. כן, היא... הפורשן אוף סליפרנס נותן לנו בדיוק מה שפרינום אוף מובנט מביא? כן, לשמור לשמור. מגניב, אז נוסיף פרינום אוף מובנט. תוריד את המשאבים. כי תכננו לעשות את זה גם. תכננו לנו טרוסייט למזמן. כן. יש את זה, אני אוריד את המשאבים. אני אוריד סט אחד של משאבים. אוקיי, let's go. טוב, אנחנו זזים לשם. תגידו לי כשכולם סיימו. אני סיימתי. יאו, כולם סיימתי. אוקיי, אז ניגשים לדלת, היא רק אומרת לכם בהצלחה, ונספגת שוב לתוך הדלת. מעריך את זה? כן, כאילו. שיר? כן, כן. אני חושב שאתה... אני לא דואג, נראה לי שאתה משליך את הדאגה שלך עליי. אני חושב שאתם דואגים ואנחנו נהיה בסדר. I'm not crying your cry. I'm not concerned about fighting a stupid fucking bitch. כן, שיר... את רוצה לעשות הפעם את הכבוד? יופי. ושיר מוכנה, 3, 2, 1, לבועטת. מה שאתם רואים פה זה אותו חדר שנראה כמו ש... כן, אמרנו שצריכים לעבור את הבא. זה נראה בדיוק אותו דבר, רק אין בו מתן רחף. כן, אמרנו שאתם מחכים לפור שלכם פה נובן את שלכם. כן, אבל גם אין פה עוד אחד מתעסק. כן, וטוב, שיר נכנסת. אני יכול לעשות כל מיני... אנחנו יודעים שזה מעבר לדלת הבאה. אוקיי. אני יכול לפתוח אפילו את החלום של שיר ש... יאללה... שיר, אתה יכול... שמאלה. לא, לא, טוב, אוקיי. מה קרה? טוב, מוכנה? כן. 3, 4, 2, 1. פום. הנה, רואים את הקשירו, את הקטוריה. קטוריה ממש קטנה, אבל פה. קטוריה קטנה. קטוריה... זו מיני הקטוריה. זאת... מקטוריה! קטוריה. כן. המקטוריה. ברגע שאתם פותחים את הדלת... כן, העיצוב הזה של החדר הרי לא משהו מבחינת חשיפה דרמטית. היא שם. אז אתם רואים, שילו אותה פחות או יותר בקצה בין קצה אחד של דלת לקצה של הקיר. אתם לא רואים איך המוזר? לא, יותר מתאים לחוקם של... אין להם את הוויז'ן. אז כן, אז שילו אותה כזה, יושבת על כיסא שעשוי מאיזשהו חומר סגול, מאוד מזכיר לכם את החומר שמנו עשויה הפרקטרי שלה. סביב הכיסא שלה יש פשוט ערמות של ספרים והיא פשוט יושבת על הכיסא ככה ויש את זה נפתחת, יוצא מכזה איזה בורד, יו היי קטוריה, בואו נדבר איתך על כמה דברים. אוקיי, אז דבר ראשון דבר ראשון שיר יכולה לשים לב ל... סמל הגדול על הרצפה. אין לו מושג מה זה אומר, הנה. עוד סמל ארקני. ניגע גם. 20 TV של הארקנה, לא משנה, אמרתי אין לה מושג. 26! יש לה. בקצה הצפוני, בקצה הצפוני של החדר יש עוד מה שנראה כמו פסל שאמור להיות פול סייז, אבל חצי נמס כזה, כנראה עוד פסל שרצת שאטוריה עושה. על במה קטנה שעולה איזה מטר מעל השאר החדר, באמת אפשר לראות את הקטוריה יושבת על הכיסא שלה, ושיר, בגלל שהטילה טרוסייט, היא יכולה לראות סמל קסום על הרצפה במרכז המעגל, כזה פועם לו. הארקנה שהיא גלגלה. ואתה בטוחים, זאת אומרת, שיר בטוחה שזה איזשהו סמל קסום. הארקנה שלה לא עוזרת, אני מניח. כמה? 20 TV, 19 ספי. 19 ספי. אני חושב שאני אגיד שזה מספיק לפי לזהות שזה סימבול, אבל לא איזה.
שאתה אומר לכם, יש סימבול במרכז המעגל והוא פועם, אני לא יודעת. אוקיי, מישהו אחר יכול לזרוק את זה? רק אירוע את זה. כן. הקשר הטלפתי מנסה לשדר, אבל אני מניח שזה לא יהיה אותה מיומית. לא. אני רוצה לגלגל בדיסאדוונטג' שאני רוצה. יאללה, גלגל בחיסרון. דיסאדוונטג'. דיסאדוונטג'? 19! יאה! אז גם, זה... אמרתי שאחד 19 ספיר, אחרי 19 בקובייה. זה סימבול שאתם די בטוחים שהוא לא לטובכם, ואתם לא בטוחים... טוב, בואו פשוט מתרחק, בואו נשמע ממנו מרחק פשוט. כן, אז... שהיא רואה את אקטוריה וזאת אקטוריה? כן, אני מזהה אותה בתור אקטוריה, זה לא נראה לכם. אשליה, שינוי צורה, חתולים. חתולים. לא חתולים. אוקיי. לא אשליה. אוקיי, והיא רואה את אליסטר מאחורה? משם? זה, אני מניח שזה אמור להיות זה. כן, יכולה לראות את ה... זה נראה אליסטר אמיתי או אליסטר אשלייתי? גם לא אשלייתי. אוקיי, יש שם גם אליסטר אמיתי. ריי לאליסטר? היי, זה אליסטר האמיתי! שיר אומר את להגיד, נכון? הם סובבים ביחד? לא, היא קלה אותו. למה אנחנו עובדים ביחד כדי להתפס ב-AO ויספן? כן. אני לא יודע, אבל פשוט החליט להתקרב יותר מדי. I guess one can't even trust a couple of death knights to keep you contained, huh? תקשיב, death knights הם לא כאלה חזקים. No matter. This, I mean you, ends here and now. אני די בטח... אני בטוח שכולנו עם נשקים שלופים אחרים, מחכים לראות מתי תיפול השערה על האדמה. אין סיכוי לסופרייז לאף אחד פה. הדלת שמאחוריכם נטרקת ונעלמת. רגע, איפה המלאך? המלאך לא איתנו, טסקה לא עוקב אחרינו. הוא בוגד. הוא בוגד. אין טסקה. כן, אין טסקה. הוא כדי רואה אותנו עוברים דרך הדלת. הדלת נסגרת ונעלמת, מה שנשאר ממנו זה קיר. לא יכולנו להביא לטצקה את הרינג אוף ספל סטורינג אם נורדת אותה בסוף? מי אתה מסיים? רגע, תנו לו. כן, סבבה. כל הדלתות נעלמות ומחוות על ידי קיר. נראה כאילו לא הייתה שם דלת. ואז היא ממשיכה. You're annoyingly tenacious. Really? Even Dunn and Milk could be convinced to see things my way. I'm guessing that's not possible in this case. Oh well, we can't have all the fun to ourselves. אני רוצה שמישהו יגלגל... רגע, זה הדבר הבא? כן. יגלגל בקובייה שלא רואים לך טוב בה? כן. דבר ראשון, כולם ניכנס לכך. אחרי זה לגלגל קובייה שלא רואים בטוב. אני רוצה לומר שאני עדיין נגד העובדה שכולנו עומדים כל כך צמוד. אני אסכים. כן, אמר זה ש... לא, אני חסתי ראשון. כן, אתה עובר עליו. סבבה. כן. טם טם. אומייגאד. איזה כיף זה שיש לך אדוונטג' כזה, אתה מגלגל 7 או 3. איזה כיף שיש לך פלוס 15. היי, תקשיב, גם אקטוריה, גם לאקטוריה, גם אקטוריה גלגלה באדוונטג'. למה לא הבאת לנו בלסים לגלגולים האלה, לאחד מאיתנו? לא בלס, הגיידנס. בלסים. שיר. סתם טלן מי אותו קלריק. רגע, אבל ערן, זה אפשרי, היה בכלל אפשרי לתת לתסקת הרינג אוף ספל סטורינג לפני? אז לא, הרינג אוף ספל סטורינג עדיין אצלי. אצלך, אז מה ויתרת על הריכוז? על המגן. על המגן שמוסיף לך מלא AC. על המגן ש... האמת יש לי עדיין 21 AC גם בלעדיו. אוקיי, אם אתה מחליט לוותר. אם אתה מחליט לוותר עליו, אז סבבה. אני רוצה שמישהו יגלגל קוף 4, ואז עוד אחד יגלגל קוף 7. ארמור קלאס. יש לך קוף 4 גם כזה שלא רואים אותו טוב? אני חושב שהבנתי מה העניין. הנה, שחר יגלגל לנו קוף 7 בינתיים. כן, עוד קוף 7, אין בעיה. אין לך אחד שלא רואים אותו טוב? 6. שש. אז תקשיב, ניקח את זה ונחלק את התוצאה ב-5 על פי הכולה הנכונה. גם את ה-D4? לא. לא. בסדר, זה D4, פשוט מחלקים ב-5. יש לנו D4. יש לנו D4, מה יש לכם? כן, אבל זה... זה נראה רע. זה קשה לקרוא. טוב, גלגל משהו נורמלי. אז זה לא, זה 4. זה 4, לכן רביעות. 4. 4? כן. אוקיי. אבל אני מקווה שאנחנו רוצים מספרים גבוהים. אני לא בטוח.
אתם לא רוצים מספרים. אנחנו לא רוצים מספרים. כן. זה לא משנה מה אנחנו מגלגלים, זה לא טוב. כן, מהחדר הזה, פשוט, למה אתה עושה? מהחדר שלו, שאין לו דלת, כן? כן, אתה. פשוט כן, דרך הקיר מקפש לו מימיק. מימיק? מימיק. עכשיו עוד קוף 4 ועוד קוף 7. אני אעשה את הקוף 7. קוף 4, 3. 3 בקוף 2. 2 ו-3. איפה זה? 2... או הנה ה-DSRים שלך. ו-3. אני צריך לפחות 4. עם החברה האלה? סליחה? החברה האלה? אתה מבין למה רציתי? רציתי קצת הדרקון, כי רציתי משהו שפשוט AOE כזה ביי, ביי, ביי. כל בונוס אקשן, תעופו, תעופו. כן, אנחנו עשינו לאבד ריכוז פה בטקטיקה שלנו. כן. חוץ מעבר, הסבר הוא יכול לאבד בזה ריכוז. אני עושה את ה... אתה יכול להביא איזה ריכוז, כן. הבור שומר ריכוז. נכון. הרינג אוף פסור נותן לי תכלס איסי יותר גבוה עם פלוס 5. נכון. נכון, אבל זה יותר קו כאילו כאן. ושיר... כן, זה לוקח הריאק. גם יכולה לראות שייפ צ'יינג'רס. שייפ צ'יינג'רס. איפה? המימיק אינו שייפ צ'יינג'ר, זאת אומרת הוא שייפ צ'יינג'ר, אבל בצורת מימיק. בצורה האמיתית שלו. צורה אמיתית is debatable. היא רואה את הצורה, היא רואה את האיברים מרחפים בתוך הקופסה, סבבה. היא רואה שזה מימיק. ה-increasing veteran הוא לא שייפ צ'יינג'ר, הספזמודיק כן. מה הוא נראה לה? הוא נראה כמו סוס. היא אומרת, הווטרן שם זה סוס. אולי אפשר לעשות לזה דיספל ולהחזיר אותו לסוס. ודאי יש לי מספיק קוביות. אז כן, אבל... למה? זה לפטר מאויים, בקסם אחד לא משהו. וטרנס לא עושים הרבה נגדנו. אני רואה קסם הרבה גבוה. וטרנס לא עושים נגדנו הרבה. אוקיי. זה לא צריך. אז אתם רואים שפשוט היא עדיין נחשבת שם על הקס שלה, ועושה מין כזה ככה. בזמן שיושבת על הקס, שלוש וארבע. אז שלוש לא מתאים לי כרגע, אז אנחנו נעשה זה מכאן. דרקון, ancient dragon. יוצא גם זה. וזה באמת נראה כמו הוקורו? לא, זה נראה כמו ילד בן 5. אז זה ילד בן 5 או הוקורו? וכמובן כדאי שאני אוסיף אותם. אז זה אפשר לעשות דיסטי. כן. זה גם רצוי. רצוי. רצוי ואולי אפילו מצוי. לא. נכון, כולם יגידו? אוקיי. הוק הור, אני לא זוכר למה, אני לא אוהב אותו. כי יש לו הוק. אני זוכר שאני לא אוהב. הוא תופס אותך מסטלף ועושה לך בלגן. מה אמרו לו? מה אמרתם לתסקה שאולי כדאי לו לעשות? אנחנו אומרים לו שזה ילד בן 5, אז לא להרוג אותו. אומרים לו שהווטרנס לא מפריעים לנו. כן. ושבאקטוריה נטפל בה אם אנחנו. אנחנו אומרים לו שיש פה סימבול באמצע. כן, כדאי להרוג. אז כנראה מה שנשאר לו זה לטפל במימיק. לטפל במימיק, כנראה. ותיזהר לו לפגוע בילד בן 5, שנראה כמו הוקור בטעות. אבל כן נתנו לו שיקוי טיימסטופ. הבאנו לו שני שיקוי טיימסטופ ושני שיקוי בייסיק הילינג ונקרבו את זה ככה. אתה צריך כאילו לרפא אותנו. זאת אומרת, או אם הוא רוצה להטיל לעצמו באשי וכאלה. זאת אומרת, טיימסטופ כשהוא במצב רע ואז... כשאנחנו במצב רע. כן, אז הוא יכול לעבור בצורה בטוחה למקום אחר ולטפל באנשים. אוקיי. אנחנו אומרים לו, הווטרנס לא בעת, לא מפחידים אף אחד פה. בקצר הוא הקומבט מדיק שלנו. אז לכאן, ולכאן, ולכאן. אתה תנסה להסתלל על הקורור שלנו. אנחנו רוצים לנסה לטפל בקול, אבל... כן, לא, אפשר את שניהם לעשות. אני יכול לעשות את שניהם. אוקיי, אני רוצה לעשות בונוס אקשן. להסתלל, לשתות שיקוי, ואז לעשות את כל החנות שלנו. אני רוצה... תראה, יש לי... אני רוצה לעשות מאור אימג' לשתות השיקוי של טיימסטופ, לשתות השיקוי של האינבינביליטי,
ואז... כן, שכחתי משהו חשוב בחבר'ה האלה. הם עושים קצת דברים מעניינים. לפתוח את הבור. כן. ואז רדי אקשן של כאילו לעשות, לתלוש את זה ברגע שנכנו את זה. ברגע שטזקה מתקרב, אז המימיק פשוט מזנק לכיוון שלו ונוגח בו. יש לו ריאקשן התקפה כאילו, what the fuck? כן. וטזקה יעשה סייבינג תרו שיצליח, אז לפחות זה. אז יש לו יתרון. ואז הוא ירביץ לו כמו שצריך. אוף. אחלה מתקפה. וואו. אחד רדיאנט נובל. By the way, he does that twice. That's a Tesca. לא היה לי אויל אוף שרפנס לתת לו? אויל אוף? שרפנס? אני לא זוכר אם היה לי. לא, זה לא פה. לא בדמות הזאת. מה שעשיתם עשית. כן, לא, אני עדיין יכול לתת לו, אבל אמרת, תשתמש בטיימסטופ, תמרח על הנשק. אם היה עלה, הייתי אומר לו, קח מהכיס. בסוף טורטסקה, כבצד שלכם. או, שבע. פרטה. זו הבעיה בטסקה, הוא היט אנד מיס. יופ, זה היט אנד זה מיס. אז אתה תקח פעם אחת, אתה 61 הזה. במתקפה שנייה פספס. במתקפה שנייה פספס. 61 נגד במתקפה אחת. כן. יואב רגע בשנייה, זה עוד 34. הוא לא הכי לא מהדלת ה... מהפסוד הדלת שם, יוצאים שני החבר'ה האלה. הם באמת פלאש גולמס? הם באמת פלאש גולמס. כן, יש שני פלאש גולמס, סבבה. יפה, אז אם יעשה אוברוולמינג, יהיה תחוש לזה אוברוולמינג הטקס. כן, אבל את כל אלה בצד שמאל אתה יכול לשרוף חופשי. אתה הראשון, אז אתה תעשה רדי אקשן לשתות שיקוי. לא, אני יכול לעשות טיימסטופ, אני אעשה טיימסטופ כדי לעשות את הכל, כאילו, לא? כן, אבל אנחנו לא רוצים שתפעיל את הדף לפני הזמן. כן, לא. צריכים אנחנו להטיל את לחשים. נכון, אבל אני פשוט אעשה, אני אחכה, אני פשוט אסדר את כל הדברים שלי, ואז אנחנו נעשה את כל השאר. אוקיי, אז אני שותה כבונוס אקשן. לא, זה למה אמרתי שתעשה... אם אתה שותה... אני עושה זמן. כאילו, אני בא שותה את השיקוי. מטיל את הדברים, ואז עושה רדי אקשן לשתות שיקוי נוסף. לא, מה שאני עושה זה... אוקיי, אני אסביר. אני שותה את השיקוי. כן. בונוס אקשן. אקשן, אני עושה על עצמי מאור אימג'. אוקיי. כדי שיהיה יותר קשה לפגוע בי. אקשן שלי בטיימסטופ, זה לפתוח טבור כאקשן, ובונוס אקשן אינבולנרביליטי. פושן אוף אינבולנרביליטי. אוקיי. ואז שלישי עולה, אני בא... אולי תתחיל ונראה מה אנחנו מצליח לעשות? כן, אבל אתה צריך לתלוש את זה רק אחרי שאנחנו נתנו את הלחשים. נכון, אני רק פותח את הבור. אני רק אומר, אני מיד, אני מיד... העניין הוא, אם אתה עושה רדי אקשן לשתות שיקוי? לא, אני לא שתה את השיקוי, ואז עושה את הדברים. אומר, אתה יכול לבטל את היכולת שלה להגיב או לעשות... את הפעולות המיוחדות שלה, את איך קוראים את הפעולות, את ה-Legendary Actions, זה שאתה עושה Ready Action לשתות שיקוי. אוקיי. הבנת לי אולי מתכוון? כי בסוף כאילו? כן. הבנתי. טוב, סבבה. אבל אני רוצה להכין, כאילו יש לי שיקוי אחד לפחות כדי להכין את עצמי. כן. אז אני אשתה One Potion of... זה למה אני אומר לשמור את האקשן בשביל אותה פעולה בשביל הרדי אקשן. זרוק טיימסטופ. אז בונוס אקשן לשתות טיימסטופ. כן, אז אני זורק, אני זורק טיימסטופ. D4 פלוס 1. זרוק טוב. כן. 1D4. אתה יכול גם לקחת את זה אם אתה רוצה. 4! אוקיי. אחלה, יש לך 4 תורות? מעולה. 4 תורות. אקסלנט. אחלה. פארטי טיים. אקסלנט. לטס גו. אוקיי, אז אני מתאים. קודם, בוא נתחיל. אנחנו צריכים לבדל את זה שלי. אוקיי, אז יש לך בונוס אקשן קודם כל, כי זה היה אקשן. זה היה בונוס אקשן. לא, זה היה בונוס אקשן. זה היה בונוס אקשן שלי. אז יש לי אקשן. האקשן שלי הוא לעשות על עצמי מרור אימג'. אוקיי. האמת אולי מרור אימג' שאתה רוצה אותו בסוף, כי כל התורות שיש לך עכשיו זה ילך לך מהמרור אימג'. צודק. זה דקה, זה כאילו לא כזה משמעותי, אבל אתה צודק. אוקיי. את השיקוי אתה רוצה לשלוט בסוף. אז אני אפתוח, כן, אז אני אשים, אני אפתח את הבור. כן. פה לידינו. לידינו? לא, כאילו... אתה עושה מעל הבור, אתה צריך לפתוח בתחתיך. זה גם אמרתי, תעשה רדיאק לשלוט את השיקוי, ואז תעשה את הפעולה שלי, קלוע אותה.
עם אותו עם אותו טיים סטופ. כי הבור הוא בזה, אוקיי. כי איך שהגדרנו את זה. כן, אז אני... אוקיי, אז יש לי 30 פיט. יודעים מה שכחתי להגיד את זה, וזה הגיוני שזה יקרה. שיר עם טרוסייט יכולה לראות בתוך האתיריאל פליין, והיא רואה משהו מנצנץ בדיוק בסוף המדרגות. יש לך משהו מנצנץ בסוף המדרגות. אה, פה כאילו. כאילו, זה בתור קיר? היא מזהה מה זה? גלגל... תמם. אבורוס, מה זה יכול להיות? היא שואלת את האבורוס שבראש שלה, 12 סופי. לא רגיל. יש לה משהו מנצנץ באתיריאל. אוקיי, אני... שאבורוס טובה, אני לא יודע. אתה יכול גם לזרוק, לא? כאילו, אני יכול להבין משהו, מה זה יכול להיות? אתה כרגע לא רואה את זה. לא, אני לא רואה, אני לא... את אומרת לי שיש משהו, אבל כאילו, מה אני יכול לנחש שזה כאילו יקרה איזה... אני יודע כאן בחיסרון. מדהים, 17. אני מת על הגיבר. 2 ו-3, 17 סופר. למען האמת, I think the only thing that comes to mind is a wall of force. She's already put herself in a wall of force. אתה יודע איך להרוס את זה? אנחנו רוצים שזה wall of force שלנו. כן, אז יש לי אקשן. לא, אין לי אקשן. זה יהיה האקשן האחרון שלך, איך תזכור. כי ברגע שאתה עושה את זה, זה גומר את הטיימסטופ. למה? כי ברגע שאתה תוקף אותה... כי ברגע שאתה יוצר אפקט שמשפיע על משהו שהוא לא עצמך, נגמר טיימסטופ. הבנתי. אז אוקיי, אז קודם כל... זה... על ה... שנייה... אה כן, ואני חושב שאבורוס לפחות כנראה יראה שבו אני פשוט כזה שולף את השיקוי השחור הזה ומתחיל להוריד אותו, תוריד את הקטוריה. מאוד כזה, בקפוע. כן, אוקיי, אז יש לי מירור אימג' אחלה כאקשן. סיבוב הבא. אוקיי, אז פושן אוף אינבולנרביליטי. זה בונוס אקשן, אתה יכול לשמור את זה לתור האחרון שלך והטיימסטופ. מה עוד אני צריך לעשות? אתה רוצה מינור רימג'? עשיתי עכשיו. אתה רוצה את הלחש ריכוז שלך? הדרקון כאילו. כן, לזמן אותו, לא יעשה כלום. ברגע שתתקוף איתו, אז תתבטל. כן. אז אתה יכול לזמן אותו אם אתה רוצה? אפשר לזמן אותו לידה, לא? לא, אני רוצה לזמן אותו שיתפל בקטנים. כן. אבל הזמנים שלך בטיימסטופ יחשבו לו כריכוז. כן. איך להשבו לזמן, אז אתה רוצה לעשות דיסינגריט על הקיר שלה? אתה רוצה לעשות רדי אקשן לשתות עוד שיקוי כדי ללכת מתחתיה ולפתוח את הבור? יותר מדי אקשן. לא, יש לך עדיין את האקשן הרגיל של התור המקורי שלך שלא השתמשת בו. הוא איתי עושה מיר אורידש. כן, זה אוקיי. פה שלא פינו מרבידתי עכשיו. בונוס אקשן. ואקשן דיסינגריט? אם אפשר לתת דיסינגריט על משהו שהוא לא רואה? הוא יודע שזה שם. בכלל זה שאמרו לו, זה פשוט תופס את כל החלל מרצפה לתקרה, מקיר לקיר בסוף המדרגות, הוא יכול לכוון לשם. It's the narrow side. זה כמו לנסות לדקור את הפיל בקיבה אחרי שהוא בלע אותך. די פשוט. לא, זה כמו לנסות לפגוע בג'לטנס קיוב. Point a finger to a target that you can see within range. הוא יכול לכוון על הקטוריה ויפגע בקיר. ואז שוט, אם אתה עושה, זה למה אמרתי לך, יש לך את האקשן הרגיל שלך, אבל שאתה בבונוס אקשן. אקשן הרגיל, להכין את ה... לשתות שיקוי של טיימסטופ, כשרגנר מטיל את הסיילנס. אז דיסינגרייט ותור, וברגע שרגנר פועל... או ברגע ששיר מטילה את הסיקינג רדיאנס, אז להפעיל את זה. אוקיי. אתה כן תיכנס לאזור של הסיקינג רדיאנס פעם אחת, אבל אתה חושב שתשרוד את זה? בגדול שיר יכול ללכת עם הבור. שיר יכול ללכת עם הבור. אני יכול להוציא את הבור. כן, נכון. לשיר זה, ואז כאילו מישהו ייכנס בזה שלו. כן. אוקיי, אז אני עכשיו... אין לי עוד מה לעשות, בעצם. כן, תעביר לשיר את הבור, ואז היא תעשה את הפעולות שם פשוט. דיסינגרייט ל... אני אעשה... תעביר לשיר את הבור, פושן אוף וזה, ודיסינגרייט, זהו, זה התואר השני שלי, זהו, אין לי מה לעשות. סבבה. יאללה. רגע, אז בור, פושן, דיסינגרייט? לא, את הבור הוא מוציא כדי שאין לך לתפוס, לא... כן, אז מה שאנחנו עושים זה אני תור ראשון, כאילו, שיקוי, ואז... מאורימג'. תור שני, פושן אוף אינוונרביליטי ודיסינגרייט. כדי לפרק את הקיר.
ואז נגמר הטיימסטופ, ואז יש לך האקשן הרגיל. לא, אין לי האקשן. אין לך את האקשן הרגיל הראשון של התור המקורי? הוא הטיל איתו. לא, הטיל את הדיסינגט עם האקשן של טיימסטופ. לא, הוא פתח איתו את הבור. הוא עשה איתו מירור אימג'. לא, זה היה עם האקשן גם של טיימסטופ. לא, אוקיי, מההתחלה. אוקיי, תור רגיל. בונוס אקשן שהוא ממש לשתות שיקוי. טיימסטופ תור ראשון. מירור אימג'. לא, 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 זה לא בככה. אקשן, אקשן, פתחת את הבור בזה, לא? בהתחלה. אז אם אני רוצה סטרדי אקשן, אני עושה את זה לפני שאני מתחיל את כל התורות של הטיימסטופ. אם אתה רוצה רדי אקשן למשהו שהוא לא בתוך הטיימסטופ. כן. זאת אומרת, אם אתה עושה משהו שלא יתבטל, אני יודע משהו שאתה עושה בתוך הטיימסטופ. כן. איך אני לא יודע, אבל בסדר. טוב, תראה לו, תגידים. אנחנו צריכים לבוא ולתכנן את זה לפי ה... בסדר, אז אני יודע איך אני אעשה את הפעולות שלי, זה רק יהיה טיפה יותר מסוכן. אוקיי, עדיין מופע? כן, אז שנייה, אז אני... רק אל תשכח להתרחק מהקטורה, כי אתה לא רוצה לתקוע בסיק אינגרדיאנס. כן, אני... לפחות 30 פיט, 40, 30, כמה זה? 30 נראה לי. רגע, אתה בסדר. רגע, אני רוצה שתסיים את כל מה שעושה לפני זה. כן, אז שנייה, פה שנובעים עם רביליטי. בונוס? זה לא טיימר, זה רענו עם הרגל. אתה ודיסינגרייט, ודיסינגרייט על הקיר כדי לפרק אותו. סיימת לנו, תמתיל בסינגרייט? כן. אבל לא גיגול רע של דיסינגרייט. מטלת את הטזקה. מטלת את הטזקה. למה על טזקה, פאנס? מה טזקה has done to you? אוי, למה להבאתי לטזקה את השיקוי השני של ה... של הפרידום אוף מובן, אוי אוף סטייפרנס. לא, אתה לא חושב על טסקה. שכחתי מטסקה. אתה לא חושב אותו בתור יומן בין, כי הוא לא. אז מבחינת כל השאר, אברוס שותה שיקוי, ואז הוא די פתאום, במקום אחר, יורק קרן ירוקה על ה... לכיוון ארטוריה. שיש כמה... רגע, אתה לא רוצה לפני זה להטיל את האימג'ינרי דרגון שלך? לא. לא. כי אני צריך את ה... קונצנטריישן, מה? אה, כי זה קונצנטריישן של הזה? כן, אתה יכול... כאילו להעביר, לעשות את הבונוס... כן, לבטל תור אחד של זה. פשוט זה תור אחד פחות יהיה. תור אחד פחות, זה לא קונצנטריישן. ואז ה... אני חושב שאני תוקף אותו בפעם הראשונה שזה... אתה חייב לתקוף אותו? אני חושב שכן. תבדוק. רק לוודא. מקסם תור הבא זה גם סתם. ב-Illusion appear for an enemy that can see it must succeed on wisdom save or become frightened. אז זה עושה פרייטן, וזה בעייתי, כן, זה בעייתי, סבבה. אוקיי, זה טוב. זה בואו נפק ש... כן, אז לא. אני לא זה, כמו שדיברנו, פושן אוף אינורנביליטי, ו... ירקוד כמובן. אני מניח שגם רק הרקה. אני אעביר עוד תור כדי לעשות ריקוד. אתה לא צריך עוד תור, בתור של הדיסין... לא, יש לו בונוס אקשן שלא ישתמש בו, לרקוד זה בונוס. לא, אבל שתיתי את הפושן אוף ונוברביליטי. כן, אבל עשית את זה באיזה... אז אפשר להגיד שהוא שתה את הפושן אוף ונוברביליטי, ואז העביר תור. כן, העברתי תור. והתחיל לרקוד. טוב, הכל בסדר, זה לא משנה. זה עדיין יש שתי תורות. סבבה. זה לא משנה. זה לא משנה, זה יש שלוש, זה לא משנה, יש לו מספיק. איך אנחנו סמנים את הנוברביליטי? שתסמן רזיסטנס להכל. תעשה למג'יקל דמג' ונון מג'יקל דמג' וזה פועל. אוקיי. זה אמור לפעול. נשים גם ספל דמג' just in case. סבבה. אוקיי. אתה שם לי כאילו? כן. אחלה. אז אתה מסיים את התור או ש... אני מסיים את התור. במצב הגנה. אז אתה כן מטיל דיסינטגרייט בסוף. כן. אני רוקד, עושה את הדיסינטגרייט, מירור אימג' ו... פושן אוף ונוברביליטי. רק דיסינגרד בסוף. דיסינגרד בסוף. אוקיי, אז אברוס פתאום מופיע במקום אחר, אתה רואה את הטורי כזה, עוברת מככה חוזרת חזרה, אתה חוזר לזמן אמיתי, היא כזה מסתכלת עליך כשאתה מרים את האצבע, והיא כזה, יש לה סמרק קטן, כי אתה יורה את הקרן שלך, זה פוגע בקיר, אתה רואה איזה, את הבלאסט כזה, משתתח על הקיר, חייב לראות את הקיר הזה, כי הוא פשוט רואים את כל הקווי האנרגיה וזה לשנייה חודר, הכסף שלך נגמר וזה נסגר שוב והיא עושה כזה you didn't say the magic word. אתה באת אצלו. אתה באת לא משפיעה? לא. איזה יפה. אוקיי. רגע, זה לא באופן נורבלי? מה אני יכול להבין מזה? אוקיי, עכשיו ראיתי את זה. כן. מה אני יכול להבין? גרגל לכם ביתרון 27. לא, לא ביתרון, רגיל. 27 זה עדיין מספר יפה. אתה צריך משהו חזק איתו.
חזק יותר מדיסינטגרייט. חזק יותר מ-6 level דיסינטגרייט. אתה יודע מה חזק יותר מ-6 level דיסינטגרייט? 7th level או 8th level. אתה יכול גם 9th level. שנייה רגע. אולי תשתמש בגייט ותזמן מישהו שיקרא את הצורה. תשמע, תכלס, אם יש זמן להשתמש בגייט זה עכשיו. עכשיו שאני חושב על זה. כן. אז מה, רמה 7? דיסינטגרייט. או רמה 8. או 9. אני יכול להעריך כאילו מה אני צריך? יש לו 27. זהו, עם ה-27 אני אפשר להגיד לך, כן, you need a 9th level disintegrate. 9th level disintegrate. יש לך 9th level spell slots. 9th level spell slots. אוקיי, סבבה. טוב. דאם. סבבה, אז... בסוף תורך. שלוש זה... עוד זה. ליבריות. אין צורך להגיד לי למה, אני מתעטף כל הזמן. ואז יוצאים פה, יוצאים פה עוד שני חבר'ה. ותכניס אותם. זה, זז לכאן. טארגט רגנר. לא, וואי. זה זה שהוא סוס. How? זה זה שהוא סוס. טוב. יש להם אותי אתה. אז... קצת איתי. אחד. זה פטר. אני רואה שזה פוגע, אז אני עושה שין. זה 26. אה, 26 זה עד... זה כן, זה עדיין נפגע, אז אני לא אעשה את השילד. אוקיי, אז זאת השילד, והוא עושה את זה שוב. וואו. איך הוא פוגע פעמיים כל כך? טוב, עכשיו זה בסדר, אני עם שילד כבר, אז זה בסדר. עכשיו אתה עושה שילד לשלישי? כן, ה-22. רגע, אני צריך לטפל אבל ב-IC, כי עכשיו לא, כי הוא לא נכון, הוא עדיין עם הבולרה כזה. אז בואו נראה איך אני עושה את זה. זה באפקט אולי? כן, זה המון באפקט. פה, כן, אפקט. כן, בואו. הוא מחטיא נורא. הוא ילד בן 5, זה לא מפתיע. זה גם... זה בכלל יצאינו אוברייד. יאללה, נפלא. סוגר. שיר תאפשר לו לפגוע. אוקיי. שנייה, רגע, חכה רן. אה. בסדר, תתקוף את האחרים, זה בסדר, אני... כמה? אני בטוח... כמה הוא פגע? הוא עשה? כמה הוא פגע? 24. פעם אחת הוא פגע. כן. הוא תקפתי רק פעמיים, זה למה שזה מוזר לי. כן, כן, אמרת לעצור לי. הנה, תמשיך. זה פעם שלישית. הוא לא יכל להרוג את עצמו. אם היה פוגע 3 פעמים הוא היה מת. תור שלי. טוב, אז... שיר מבינה את הבעיה שיש לה. אז לכן, בתור אקשן, היא תטיל third level spell דיספל על ה-book or, כי זה ילד בן 5. third level? כן. גלגל הבלתי צ'ק. כן, אז... היא תשתמש בסורסרי פוינט לעשות לזה רירול? כמה זה היה? שלוש פלוס חמש, שמונה. אני לא... 16 לא מספיק. לא מספיק, אז... 5 ו-1. טוב. 68. 12. טוב. אין לה באמת סיבה עכשיו לשתול את השיקוי. אז אתה לא עשתם לך, אתה יותר. עשתם לך. לא, השילד הזה הוא שילד קסום. במקום הסנטינל? כן. לא, אבל כל הקטע הזה שהסנטינל הוא לא טיונל. ששיר, אני לא יודע אם ששיר כדאי לי... כל הכל דיברנו על זה שאתה טיפשי. אני לא יודע אם כדאי לעשות עם שיר רדי אקשן לשתות השיקוי אחרי שאברוס פותח את הקיר ורגנר שם סיילנס או לא. אבל הוא לא פתח את הקיר. כן, אבל הוא כנראה יפתח את זה. כשנפתח את הקיר אתה רוצה כאילו... אם אתה עושה רדי, אני אומר, רגנר, אתה יכול להיות מוכן אחרי שהוא פותח את הקיר לשים את השקט? אחרי שהוא פותח את הקיר, כן, אני אעשה רדי אקשן כאילו בסוף ה... סבבה, אז שיר עושה רדי אקשן לשתות שיקוי. כש? כש...
רגלר שם את השקט אחרי שהקיר נפתח על ידי אברוס. רדי אקשן לבונוס אקשן? רדי אקשן, לא, השתמשה בבונוס אקשן להטיל... השתמשה בבונוס אקשן להטיל את הקוויקן הזה. אבל לשתות שיקוי זה בונוס אקשן, אי אפשר לעשות את זה. אתה יכול לעשות רדי, אבל אתה חייב אקשן כדי לעשות רדי אקשן, אתה יכול לעשות רדי אקשן למה שבא לך. רדי אקשן לתנועה, לבונוס אקשן. לרי אקשן אתה לא יכול כי אתה חייב טריגר. אוקיי, בסבבה. מגניב. כן. אוקיי, קול. נכון, אז זה שכחתי להתקן. אז סבבה. אני אומר, אני אנסה פעם בעל לשחרר את הילד. אוקיי. בהצלחה, תצקח. וכן, אין לה באמת סיבה לזוז. היא רוצה לי... כן, נראה לי שעדיף ש... היא תתרחק, שנייה, זה הסרגל, שהיא תתרחק גם... לא, אין הסיבה להתרחק. היא תישאר פה, אין פעם. רגלר. לא רגלר. מה זה? רגלר ממש בסוף. הם באמת וטרנס? אחד מהם הוא הוקור. הוא מה? אובטרוסיב הוא הוקור. אוקיי, אז שיר אומרת לכולם, תסמן אותו במשהו, אותו לא לתקוף. הוא הוקור באמת. עדיף שיישאר ככה. לסמן אותו? אתה רוצה? יש לך איזה אייקון לזרוק עליו? לצבוע אותו בצבע? בוא נגיד כזה. נפלא. לא, פויזון זה קונדישן עם משהו. כן. בסדר. לא לתקוף אותו. את מי לב? את הפין... הזה שמסומן זה. הנה, זה נראה לי. אוקיי, סבבה. את זה? לא לתקוף? הוא הוקור באמת, שיר אומרת לכם. מה קורה פה? בוא נתתק דה הוקור. מאחורי המימיק. כן, הרחוק מאחורי המימיק. הוא אובזר. אז הוא יזוז מכאן, והוא יכוון על טסקה, והוא ישתמש באמת יש לו רק שני... לא, אין לו מולטטק שמשתמש בפוסדו. כאילו זה הקטע הזה כאילו האקסטרה, שנר. אוו, קריטי, טוב, מזל שיש לו רזיסטנס. כמה פאקינג בונוס להתקפה יש להם? חמש. אז למה הם מגלגלים כל כך טוב? זה מה שאמרתי, וטרנס לא מסוכנים, הם פשוט מגלגלים ממש גבוה. רגנר זכר, זה להוריד לרגנר רק חצי HP הפגיעה בו, נכון? כי רגנר היא invulnerability to all גם. או שלא שתית, לא שתית, נכון. עכשיו תורך, נכון, לא תורך, כי כל הזמן יש אויבים אחרים בדרך. כן. אז לא, אז שיר כן הייתה צריכה לעבור לפינה פה. כדי שיתקפו אותה. כן. Well, what can we do? בסדר, עכשיו יש לך שילד. סימן את ה-AC של השילד עליך? לא. לא, אז תבטל את זה כי הוא לא סימן את ה-AC של השילד שהוא הטיל שפגעו בפעם שלישית. נכון, לא הגיע טובה, אוקיי. רגע, שילד, הנה. עכשיו זה מסומן. בוא נראה שזה משפיע על ה-AC. הנה. כן. רגע, אוקיי, עכשיו ידעו כן אצלי, ועוד סלאם. תודה. מימיק. He's gonna get you. He's gonna get you. אבל נראה לי שהטסקה לא הולך להחזיק. לא, בגדול טסקה יכול לרפא את עצמו מלא עם הטיימסטופ, כי זה רק אפקטים על אחרים. הוא לא יכול, זה מפסיק את הטיימסטופ. אחד. רגע, אז היה עוד אחד שהוריד לי שיש נזק, אני רואה עם הסלאם הזה, הוא לא היה אמור. הוא לא, עדיין... לא, מיסס. לא, הוא פספס, פספס. רן החזיר לך את החיים פה. אוקיי. וואו. וואו. רגע, כן, זה עם הריידר, לא? אתה רואה ש... זהו, אתה רואה שהוא תפס את... כן, זה עם האסד דאמג'. אתה רואה שהוא תפס את טזקה ודי מדביק אותו אליו, כזה... אדהיסיק. ינסה לעזור לך בקרוב, תשרוד בינתיים. רגע. אוקיי, קודם כל אני רוצה לוודא, כי משהו כאן לא הגיוני לי, יש לי כרגע 133 מתוך... 153, כאילו הורידו לי 20, אז נראה לי יש כאן אחד... אני קודם כשהוא פגע לך למרות השילד. כן, הוא פגע לך פעמיים כשה... פעמיים? כן. אוקיי. פעמיים הוא גמל 26. טוב, בסדר, אז בוא נראה. אז אם אני שותה עכשיו את השיקוי עם הבונוס אקשן, אז כבר הולך לי אקשן של אותו רזה. זה מה שאמרנו, נכון? לא, יש לך את האקשן הזה, אבל... סטרן אומר שזה הראשון שאתה משתמש בו. אז... אבל זה ואם אני אשתמש באקשן לפני השיקוי... אז אם אתה רוצה לעשות אקשן שמשפיע על מישהו...
בגדול, אם אתה רוצה להשתמש באקשן שמשפיע על מישהו אחר, תשתמש בזה לפני שאתה שותה שותה שיקוי. הבנתי. או שתעשה רדי אקשן עכשיו למה שאתה רוצה. הבנתי. ואז אתה תחיל לפעול. אבל רדי אקשן זה ריכוז להתנת לך שסיס. תיזהר. כן, אוקיי, ואז רגע, איזה אקשן אמרנו שאני רוצה כאן לעשות? בעצם אמרנו שאני רוצה לעשות, לשתות את ה... פושן הפנומרבליטי. שזה בונוס, כן. כן, לעשות רדי אקשן לסיילנס, שזה... כן. שזה אקשן. שזה אקשן. אגב, אני לא יכול לעשות רדי אקשן לסיילנס בתור הבא שלי, כאילו, כי הרדי אקשן נגמר בסוף, אז רדי אקשן אמרו לי בסוף התור. זה הטיימסטופ. הוא חייב לעשות את זה רק באקשן האחרון אם הוא רוצה רדי אקשן, או שיכול גם לפני הטיימסטופ? אני אמרתי, אתה יכול לעשות רדי אקשן ולשמור על הטיימסטופ כל עוד משהו שאתה עושה בטיימסטופ לא עוקף את זה או טריגר זה. או עושה ריכוז. אוקיי, סבבה, אז האקשן הראשון זה יהיה לה... ושוב, אני לא יודע מה אתה מתכנן, אז אני אגיד לך כשאני ידע. אגב, כשאני מטיל טיימסטופ ואני זז ממקום למקום, אז אין להם את הקוף אופורטונטי. נכון. אתה צודק. הבנתי. יודעים מה, אני קודם כל, אני אשתמש בבונוס אקשן בשביל לשתות את השיקוי הזה, כדי שאני אוכל ללכת מהם. כן, עדי ארבע, בסך. ארבע. יפה, גולים טובים. כן, אז אני קודם כל, אני אזוזה. אני אזוז לכאן. בגדול אני חושב שהטווח של הסיילנס הוא מאוד גדול, אני רק אבדה את זה. אבל תעשה רדי אקשן לסיילנס. כן, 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 אני יודע, אז אתה מבדה רק עכשיו מה הטווח. 120 פיט, כן, זה מספיק טוב. טוב, אז... טווח שמה? סיילנס. סיילנס, 120 פיט. טוב, אז זה היה התור הראשון בעצם, שתיתי וזזתי לכאן. האמת שאני יכול גם להטיל על עצמי קיור וונס. כן. כי למה לא בעצם? כי זה לא על מישהו אחר, אז זה לא עושה את הטיימסטופ. יופי. אז אני כן אשתמש באחד מהאקשנים שלי להטיל על עצמי. כן. יש לך 4 אקשנים, 4 בונוס אקשנים, אני זוכר נכון, לא? כן, רק עשה טרגט לעצמי. כן, זה טרנס. קיור וונס. מה כתוב? אני פיט אווי פור יו. מה? אני... אין לי 20 פיט אווי פור יו. אוקיי. אני שומע, אתה גם היית טרגטד? אוקיי. קיור וונס, כי למה לא? יופי, הפיתי עצמי 10. אתה בדי שזה יתעדכן. אה, זה לא יתעדכן. כן, אני לא רואה שזה יתעדכן. כי שכחת לסמן את עצמך בתור מטרה. אני כן, אבל טוב. אני לא רואה לכם סמן. לא נורא. אוקיי, 143. יש לי עוד תור, אבל אני אעשה לעצמי עוד... זה חדשה להתנה. כמה זה קיור וונס? נתן לי... אחד לשמונה פלוס. כן, אני אטיל עוד אחד, כי חצי דרך חסר לי 10. זה שני אקשנים, יש עוד 4 בונוס אקשנים ושני אקשנים. שור, מעולה. אבל אין את האקשן המקורי. יופי, אז בונוס אקשן, אני מניח שעכשיו אני אשתה את ה-Potion of Invulnerability, כי why not? טדה, אינבנטורי. לא, אני כבר אפתח את השער נראה לי. את השאר, את הבור. כאילו, רק אתה כבר עשיתי בונוס אקשן לשתות, אז אני אטיל את הלחש שלי, אכנס לתוך הטווח של הלחש שלי, ואז... הנה. אוקיי, קודם כל אני אזרוק את הפושן, כי לא זרקתי את זה. ועכשיו אני אזרוק גם את זה. פוישן. שלך רק המלצה שלי תהיה יותר מ-30 פיט מרחק ממנה. אוקיי. שלא תתקע בלחש שלו. אין בעיה. סבבה, אז עשיתי את הפורשן של מנובילטי, אני כן אזוז אחד אחורה, כאן זה מספיק טוב, או ש... נבדוק. או שאתה רוצה שאני אהיה ליד טזקה. לך עוד אחד הצידה ואז זה יהיה בטוח. עוד אחד הצידה ובוא נהיה גם כאן ליד טזקה. אוקיי, אז טוב, ועכשיו נשאר רק בעצם רדי אקשן להטיל סיילנס על הקטוריה ברגע שהקיר נשבר בעצם בינינו לבינה. אז לסיים את הטיימסטופ. וזה יסיים לבד את האינסטור. לא, זה לא הטלה שלך, זה לא לחש שמשפיע, אז אלא אם כן זה אקשן הרביעי. לא, זה לא משפיע, רדי אקשן. לא, רדי אקשן. אז אתה רוצה, אתה יכול לשים הילינג ספל על טצקה כדי לגרום לזה להיגמר. אפילו. אוקיי. אבל אז... רגע, מה אם נעתיס? הרדי אקשן לא יהרס.
יש לך עוד בונוס אקשן. נכון, יש לי בונוס אקשן, יכול להיות ספירות של וויפר. אתה יכול להתחיל ספירות של וויפר ולהרביץ להרביץ למיניק. אבל ברגע שאני אטיל ספירות של וויפר זה ייגמר. ברגע שאני אטיל ספירות של וויפר זה ייגמר? לא, ברגע שהוא יתקוף. בעצם אני לא תוקף, אם אני תוקף אותה. אם אתה לא, אז לא. אבל אם הוא... זה לא ריכוז, זה לא אמור לבטל את הרדיאקשן. ואני גם אמור להיות לזמן את זה מולה, כי זה מופיע איפה שאני מוצא שזה יהיה. מה זאת אומרת? אני אומר, הספירט של וויפן מופיע איפה שאני מחליט, אז אמור לעבור את ה... להיות מסוגל. לא, הוא לא יכול לעבור, תגרום, תתקוף מזה את המימיק. יש את מה שנקרא... כן, תתקוף את המימיק. תתקוף את המימיק, ויש מה שנקרא line of... כן, אבל כרגע לא לתקוף אותו. טוב, אתה רוצה לבטל את הטיימסטופ עכשיו כדי לא לבזבז סטורות מהשיקוי. הבנתי, סבבה, אתה כן רוצה לגמור את הטיימסטופ. סבבה, אז עשיתי רדי אקשן ללהטיל את הסיילנס, ובונוס אקשן האחרון אני אשתמש, זה פשוט לספירט של וויפן. מטיל אותו ברמה, בואו נראה, הוא מתחיל ברמה 2 וגדל כל 2, 4 אין לי, 6 אין לי. זהו אחד נזק. תצבע את הסטאבטרן הזה בסגול או שחור. אתה יכול גם את השתיים. לא סימנת אותו? אני לא רואה סימון. בשביל לא לזרוק את השמונה. תראה, השמונה גם ככה הוא קונצנטריישן, ואנחנו לא נרצה להשתמש בזה. תודה. אז זה יעזור להרוס את הדברים האלה הרבה יותר מהר. אוקיי, your choice, אני איתך. סבבה, זה השמונה שלך? אתה לא שומר את זה למקרה הצעה? זה גם אפשרות טובה. טוב, נתתי את זה רמה 2. כי זה בלי ריכוז, זה גם אפשרות טובה לשים את זה 8. זה אפשרות טובה כי זה לא ריכוז. זה לא ריכוז וכפה. טוב, פאק איתה, רמה 8. רמה 8, ספירט של וויפן קאמינג רייט אפ. אוקיי, I will ask this only once and I'm not hinting at anything. I'm not suggesting, I'm not telling you something is wrong. I'm asking you seriously. Are you sure that's what you want to spend your 8th level spell slot on? זה אפקט חזק. אז... לא, אני לא שואל כי אתה עושה משהו לא בסדר, אני לא שואל כי זה ישבור לי משהו, אני שואל כי אתה שם לחש דרגה 8. כן. Are you sure? כמה נזק זה עושה? ברמה 8 אני אגיד לך. אני חושב שיש 6 או משהו, לא? ספירט של וויפן ברמה 8... 4D8 פלוס 4. 4D8 פלוס 4. זהו, כל תור לדקה? אוקיי, בוא תמיד. זה נפלא. עשית את החשבון, אתה יודע כמה זה עושה? כל תור לדקה, יהיה לך מספיק מטרות פה? זהו. האם זה שווה לך לדקה 8? 4D8+4 זה כמות כן, פאק איט, אני עושה את זה. אוקיי. ספירט של וויפן, רמה 8, קאמינג רייט אפ. אוקיי. כן, העובדה שזה יכול לעשות קריטים, הופך את זה לשווה. תודאם. בדיוק אמרתי, העובדה שזה יכול לעשות קריטים, הופך את זה לשווה. קריט. וואו. אוקיי. Yes, קריטינג, a mimic is not that difficult. יפ. כן, 88 פורס דמג שהפטיש הענקים יוצא. שאי פעם ראיתם, הוא פשוט ענקי, הוא מנצנץ, הוא זוהר, הוא יפה להסתכל עליו, הוא פשוט נותן לו מימיק כזה מכחת בראש. תגיד, הוא מצביע גם את המילה מורדין בכל מי שהוא פוגע? יש את זה, זה פטיש הטבעה? לא, הוא מטביע אם גדולה כזה, עם מגן לחובר. זה ברונות... רונות גמדיות עתיקות, כן. מורדין. בוא ניתן לו איזה כזה משהו צהוב זורח קצת, כן. כן, אבל אתה אמור לעשות קצת, אתה עושה קצת, כדי שנראה אותך. אוו, שייני. אוקיי, אז היצור הזה מגיע ומרביץ לשיר פעמיים אחת. לא. שתיים. לא פגע. אני רוצה לעשות להם דרך נזק חזרה, שיפגעו כבר. ו... you have a ton of AC, not my fault. ארטוריה לא תעשה משהו בתורה, אבל אני הולך לשירותים כי אני שותה הרבה... ארטוריה תלך לשירותים בתורה. אחר, אפשר לתקוף אותה עכשיו. עכשיו, חבר'ה! לא, היא מטלפרטת ונעלמת. מטלפרטת לאסלה, ואנחנו שומעים מים נורדים. אני גם צריך... וואו, איזה משוגע זה להטיל ספירות שם בתור משמעות. זה הווייב! אני... כן, אני בשוק שעשיתי את זה, אבל זה מה... בוא, תקשיב, זה 48 פלוס 40, פלוס... כן, פלוס 40, זה הרבה. זה הרבה נזק. זהו, זה להיפטר מהאויבים האלה מאוד מהר. תקשיב, בוא נגיד לך, נכון, זה לא אותה רמה כמו ווירווין רמה 7, אבל אין לך ווירווין רמה 7. אתה לא יכול לקחת את האפשרות הזו, וזה בונוס אקשן. זה בונוס אקשן, אז כל בונוס, כל דור שאתה עכשיו בא... כן. כל בונוס אקשן... וזה לא ריכוז, זה בונוס אקשן וזה לא ריכוז. כן.
זה מדהים. זה גם יהיה מעולה להקות את אקטוריה, אם נפיל את הגשר ונצליח להעביר את זה. אנחנו הולכים לתקוע אותה, אבל לא פורס אחר. כן. אתה יודע את זה. כן, אני יודע, אבל... הוא עשה את זה כדי שהיא לא תוכל להטיל דיסינגרייט בעצמה. כן. אנחנו מנחים שהיא לא סורסרר. אנחנו לא יודעים זה, מה זה בעשה עם דיסר? אני משחק עם מש פיזית בירושלים, יש שם מישהו שחקן חדש לחלוטין, משחק טוב של הסורסר, ופתאום מה זה התלהב מזה שהוא הבין שהוא מרבה בלחשים בתור סורסר, הוא יצטרך לעשות יותר מלחשים. הנה, התחנתי את הספירט של רואה כמתק, אמור לעבוד עכשיו. נחמד, כן. נפלא, אתה רואה? לא, האמת זה אחלה נזק, היה צהל עמימי כזה. בוא נראה את הקוביות של הנזק רגע.